אני נרגשת וגאה לפתוח בסדרת הרב שיח ז'אבו עכשיו. בין הנושאים שנעלה לדיון כאן, כולם בעיות השעה. למשל, מדיניות הבריתות של ז'בוטינסקי מ-1935, כשהוא פעל לשזור את האינטרסים של מדינות ההסכמה הקטנה עם האינטרסים של 6 מיליון יהודי אירופה והתנועה, 6 מיליון יהודי אירופה והתנועה הציונית. מה יש לנו ללמוד מזה היום? או נושא אחר, מימי ההבלגה לימי ההכלה. האם המטרה מכתיבה את הדרך, או הדרך את המציאות? כמובן, איך לא? נדון בשאלה של, אפשר להגיד לזה, השאלה, של דמוקרטיה וליברליזם. ניפגש עם הוויכוח על פינוי תל חי, היום הגליל, ועוד. אני מאוד מקווה לראותכם כולכם. בחיפוש אחר האמת בעידן הנשלט על ידי משרדי הפרסום, אנחנו צריכים לא רק עובדות וסטטיסטיקות, אלא גם קונטקסט. אם אנחנו רוצים לדבר על נושא, כל נושא שהוא, ברצינות, לנתח בעיה, אי אפשר לעשות זאת בלי הקונטקסט שבו אנחנו פועלים, הווה אומר היסטוריה. וכאן לרובריקה הזו נכנסים הארכיונים, אלא שתפקידם לא רק שימור ההיסטוריה, תפקידם לחשוף ולהפגיש את ההיסטוריה, שהיא הקונטקסט של חיינו, עם ההווה. וזה מה שאנחנו ננסה לעשות בסדרת הפאנלים, הרב שיח הזה. תומס סול כתב, הדרך הטובה ביותר להבין, לחזות איך אנשים ינהגו בעתיד, היא להביט על איך הם נהגו בעבר. ואכן, בספק אם אנחנו יכולים לחדש משהו, כי אין חדש תחת השמש. הילוגרפים עתיקים שנמצאו במצרים מגלים לנו שהתלונה של האמא היהודיה על שבנה לא מבקר אותה מספיק אינה חדשה, היא משותפת גם לאמא מעידן הפרעונים. מן הסתם השאלה שצפה מיד היא עד כמה רחב הקונטקסט. טלפונים? עד כמה רחב הקונטקסט שאנחנו צריכים כדי לדון בשאלה מסוימת? התשובה צריכה להיות מן הסתם בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. אנחנו היום נסתפק בז'בוטינסקי. אני מזמינה לבמה, לבמת הדיון שלנו, את נוגה ארבל, חוקרת אסטרטגיה מדינית ומדיניות ציבורית, מעריכה בחירה לשעבר במשרד החוץ, והיום פעילה בכמה וכמה פרויקטים ששמורה להם הסודיות. את פרופסור אבי בראלי, היסטוריון חוקר בהיסטוריה פוליטית, חברתית, כלכלית ורעיונית של מדינה ישראל, פובליציסט ועורך העומד בראש מכון לחקר ישראל והציונות באוניברסיטת בן גוריון בנגב, חבר במערכת כתב העת, עיונים בתקומת ישראל ועוד הרבה. ודוקטור אדי כהן, מזרחן, יליד לבנון, חוקר ועמית מחקר במרכז איתן. ינחה את הדיון ארז תדמור, פובליציסט וסופר, פרשן פוליטי ושדרן רדיו, ממייסדי אם תרצו, ומחבר הספר מדוע אתה מצביע. טוב, אנחנו נדלג על זה, אנחנו בדיון. אני מאחלת לנו דיון רציני ומעמיק של השאלה שלפנינו. זה להקלטה.
טוב, ערב טוב. קודם כל, תודה רבה לכל מי שהגיע. תודה לניבה, גם על האירוע ובכלל, על ההפקה של הערב הראשון מתוך 8, אני חושב בסופו של דבר זה יהיה, נכון? אחרי שהוספנו עוד... 8 בתור התחלה, ויש אחר כך כבר מוסרות. הבעיות לא נגמרו ב-8. נכון. טוב, אז ז'בוטינסקי, ז'בו עכשיו, תורת ז'בוטינסקי במבחן המציאות. ז'בוטינסקי הוא האבא הרעיוני והאידיאולוגי, בהרבה דברים גם המעשי, של הימין בישראל, ואיפשהו בביטוי הציבורי שהדברים מקבלים, ממרחק של 80-100 שנים, יש איזה כמה דברים שכבר עקפו למעין קלישאות בשיח הציבורי, קיר הברזל, ואיזשהו שימוש, אפשר לומר אפילו מניפולטיבי, שנעשה בפרשנות מאוד מסוימת של משנתו הליברלית של ז'בוטינסקי כדי לקדם דברים שלהערכתי ז'בוטינסקי היה מסתייג מהם מאוד, אבל חלק ממה שננסה לעשות פה זה לראות מה כן אפשר גם לדון על הסוגיות האקטואליות שעומדות על סדר היום וגם מה אנחנו יכולים ללמוד ממשנתו של ז'בוטינסקי או איזו קריאת כיוון ממרחק השנים אנחנו בכל זאת יכולים להפיק מז'בוטינסקי. הסוגיה שלנו להיום זה הפן הדמוגרפי בסכסוך הערבי-ישראלי, בין היסטוריה ואקטואליה. אנחנו נתחיל מהצגה של התפיסה של הסוגיה של הנושא של שלושת המשתתפים, ואחרי זה בדיון אולי ננסה גם לחבר את זה, לראות איך אנחנו יכולים, אולי גם תוך כדי הדברים, נראה את הדוברים, איך הם רואים, איך אפשר לחבר או מה אפשר להפיק ולהוציא מתוך משנתו של ז'בוטינסקי בנושאים הללו. אז זהו, בלי להאריך יותר מדי, אני רוצה להזמין ראשון לשאת דברים את פרופסור אבי ברלי. ניבה כבר הציגה אותך. בהצלחה, אבי. אבי זה בשביל ההקלטה. בסדר. טוב, שלום לכולם. אני... בסדר ככה? בלי מיקרופון, לפי דעתי, גם אפשר לדבר. לא בטוח. אתה מדבר בשם עצמך, לא כולם. להקלטה זה טוב. כן. אני רוצה לתת לכם סקירה כללית, ומתפרסת על הרבה מאוד זמן, לכן אני אהיה מאוד דחוס, של הגורם הדמוגרפי בסכסוך על הארץ. כמובן, יהיה פה היבטים היסטוריים, ואני אגיע גם להיבטים בני זמננו, אם כי פחות מדי לטעמי, אבל... זה מה שנטלתי על עצמי, אני אעשה את זה עכשיו בזרזות, אין לי זמן. אני אחזיק את ארז, לא, שלא אפריע לך. אוקיי, לא, בכל זאת, יש פה עוד משתתפים. קלנו מגבלות זמנים. נכון, נכון. אני רוצה לפתח כאן להנחה שליבת הסכסוך היא התחרות הדמוגרפית בין היהודים לערבים. ליבת הסכסוך שלנו על הארץ. נכון שהסכסוך הוא על הארץ, אבל מה שמניע את הסכסוך הוא הגורם הדמוגרפי. כמובן גם גבולות, דת, תרבות, שפה. סכסוך בין נוודים ליושבי קבע, סכסוך בין מאגרים, ולא רק יהודים מאגרים לכאן, גם ערבים מאגרים לכאן, אם אנחנו עוסקים בדמוגרפיה. עניין מושתק שלא לא נחקר כמו כל צורכו בכלל במחקר הישראלי, מטעמים פוליטיים לפי דעתי. אבל זהו ביק, זאת אומרת, כל הגורמים האלה נכונים, קיימים, גבולות דת וכו', אבל זה בעיקרו סכסוך לאומי שהזירה העיקרית שהוא מתנהל בתוכה, היא דמוגרפית, הוא מתנהל הטוקנס שלו הם דמוגרפיים. כלומר, ואני אומר ככה, בלי להבין שניצחון בסכסוך איננו צבאי, אלא הוא דמוגרפי, אי אפשר לגבש מדיניות מושכלת כלפי הפלסטינים. הפלסטינים מבינים את זה. ישראל אולי גם כן, אבל פחות. חלק גדול מקובעי המדיניות בה, חושבים, בעיקר אלה שהובילו להסכמי אוסלו, חושבים שישראל כבר ניצחה. אולי לא דמוגרפית, אבל ניצחה, ועכשיו צריך לקבע את ניצחונה בהסכם. זה אחד מהדברים החשובים ביותר שעומדים מאחורי הסכמי אוסלו. עכשיו אני רוצה ללכת איתכם במהירות על צמתים היסטוריים כדי לבסס את הטענה שלי ואחר כך להגיע אל זמננו. מבחינתנו הפרה-היסטוריה זה תקופות העלייה הראשונה והשנייה בשלהי העליות העותמניות, העליות הציוניות בזמן העותמני, העלייה השנייה והראשונה והשנייה. מקובל לחשוב, ובמידה מסוימת של צדק, שזה זמן של טרום סכסוך. אם כי המוסקובים, כמו שקראו להם, בהחלט עוררו חשש, את החשש של העילית
המקומית הערבית עותמנית, והיא עתרה לפרלמנט באיסטנבול כנגד כנגד השתי העליות האלה, כבר אז. אבל הסכסוך מתחיל בעיקרו עם הכיבוש הבריטי. כשבוחנים אותו מנקודת מבט דמוגרפית, וזה עוד הנחה שאני רוצה להציב לכם כאן, כשבוחנים את הסכסוך מנקודת מבט דמוגרפית, הוא מתחלק לשניים. פרק הזמן של האיום הדמוגרפי היהודי, תתפלו, אני לא יודע אם חשבתם על זה פעם, ופרק הזמן של האיום הדמוגרפי ההדדי, יהודים על ערבים, ערבים על יהודים. אני לא אדבר הרבה על ז'בוטינסקי, למרות שאנחנו פה בבית ז'בוטינסקי, וזו הכותרת, אני מצטער, מתנצל, זה סיכמתי על זה עם ליבה, אבל אני אגיד שז'בוטינסקי כמובן, את כל המשנה שלו, את כל המחשבה הפוליטית שלו, ואת כל ההשתדלות שלו, השקיעה כמובן בתקופה של מה שקראתי לו, האיום הדמוגרפי היהודי. והוא היה אחד מנושאי האיום האלה. הוא זה שבאמת הדגיש מאוד את השגת הרוב היהודי כמטרה של הציונות. אבל שימו לב שזה רק רוב יהודי. כלומר, בחזון של ז'בוטינסקי מדובר על מיעוט ערבי גדול. הוא לא יכול לעלות על דעתו, אלא החזון מרחיק הלכת במצב האומלל של האחיזה היהודית בארץ בשנות ה-20, שזה כמה עשרות אלפי אנשים, היה רוב יהודי. זה היה חזון מרחיק לכת. מדובר על גם עמיתו, יריבו עמיתו להנהגת השמאל הציוני, תנועת העבודה בן גוריון, גם הוא יותר מאוחר ממנו, מבין את הדבר הזה ואיפה זה בא לידי ביטוי, כאשר הוא נגמל ממחשבות קודמות שלו בגלל של הסכסוך היהודי-ערבי, ומבין, מה קרה פה? ומבין בעקבות המסע המתן שלו עם מנהיגים ערבים בשנות ה-30, שבא לידי ביטוי בספר מאוד מפורסם, שיחותה עם מנהיגים ערבים, הוא מבין שהוא לא יכול להגיע לשום הסכם עם הערבים על בסיס עלייה חופשית יהודית. ואז הוא מבין שהליבת הסכסוך היא דמוגרפית, הוא גם מתנהג ככה בתור מנהיג, הוא מנהיג דמוגרפי מובהק, אני אגיד על זה כמה מילים, והוא מבין שליבת הסכסוך הזאת היא כזאת, שזה משחק סכום אפס, זה בינארי. ולכן הוא דוחה את כל הניסיונות של האנשים להסכים להגביל את העלייה היהודית. עכשיו, תחילת האיום הדמוגרפי היהודי הוא ברור. זה ראשית המנדט, בייחוד העלייה השלישית ב-1823, מיד מתחילת השלטון הבריטי. ואם אתם רוצים אילוסטרציה לתחושת האיום, אני מציע לכם לקרוא פרק, חלק מסוים במר מני של יהושע. שהוא יוצא, אחד המנים יוצא וצועק להם, תשימו לב ומגיעים. זאת אומרת, יהושע, זה לא, אבל כבר אז היה הזדעקות ערבית בהחלט, כי כבר היה להם את, הם כבר הבינו שזה עניין מדיני, כי היה להם כבר את הצהרת בלפור וכו'. זה התחלה, אבל ב-1922 נסגרה מעשית ההגירה לארצות הברית, ב-1924 היא נסגרה חוקית, אבל היא כבר נסגרה ב-24, וכך קרה בכל ארצות ההגירה היהודיות. זאת אומרת שהאיום הדמוגרפי היהודי התגבר מאוד מיד בתחילת שנות ה-20, מיד בתחילת המנדט הבריטי. התגובה הערבית הייתה בו זמנית, תשימו לב, ב-21. מאורעות 21, אם אנחנו מדברים פה על ז'בוטינסקי, זה המאורעות שז'בוטינסקי מוביל את ההגנה היהודית בירושלים. וקצת לפניהם, פרעות נבי מוסא ב-1920. בעיצומה של העלייה השנייה, יש לכם ככה, יש לכם עלייה הראשונה הגדולה, קצת יותר גדולה מהעלייה השנייה, כן? ובום, יש לכם שתי קוממויות ערביות. האיום מאירופה התגבר מפני שיהדות ארצות הברית, יהדות אירופה, האיום היהודי, הדמוגרפי היהודי התגבר, כי יהדות אירופה נכנסה למלכודת. ארצות ההגירה, כמו שהזכרתי קודם, נסגרו בפניה. במוצאי מלחמת העולם הראשונה נוסדו מדינות אנטישמיות אחת אחרי השנייה באירופה. אני לא יכול להרחיב על זה, אבל אני מניח שהקהל הזה יודע על פולין, הונגריה, רומניה, אלה אולי הריכוזים העיקריים. אני יכול רק להזכיר כאן, סיפור שזה מזעזע, שאנחנו שוכחים אותו בזיכרון הלאומי שלנו, וזה הטבח ההמוני של יהודי אוקראינה ב-1918. אני לא יודע איך אנחנו, איזה מין עם אנחנו שוכחים דבר כזה, זה טבח של בין 100-200 אלף נפש, כל מה שקרה בישיבה באוקטובר, כפול כמה שאתם רוצים על המספר הזה. זה מה שקרה באוקראינה ואנחנו שוכחים את זה. מישהו כותב, בחייך, זה לא נמצא בזיכרון היהודי. זה,
אני עשיתי לעצמי עכשיו פאול, אתם תתחילו לשאול אותי על הדבר הזה, אבל זה דבר, אבל זה דבר, זה דבר אבל משמעותי מאוד, מפני שאנחנו עוסקים עכשיו, אמרתי, התגברות האיום הדמוגרפי, אירופה פולטת החוצה את היהודים, אוקראינה, המשטר של האנדקים בפולין, לפני השואה, הרבה לפני השואה, משטר האנדקים בפולין, המשטרים האנטישמיים ברומניה והונגריה, ויש עוד. אני יכול לדבר איתכם על הבלטיקום, שם איפה שהמשפחה שלי מגיעה, אותו דבר. זה מוליך לעלייה המונית הגדולה הראשונה בארץ, העלייה הרביעית שהתחילה ב-1924, מיד אחרי העלייה השלישית, ההפרש ביניהם הוא לא גדול. זו העלייה המונית הראשונה. והעלייה המונית הזאת מחוללת את התגובה הערבית, 29. שנים ספורות אחר כך, שזאת כבר התקוממות לאומית חריפה ביותר, מאורעות תרפ"ט, פרעות תרפ"ט, תקראו לכם לזה איך שאתם רוצים. ולמרות ההתקפות הערביות, ולמרות משבר העלייה הרביעית, הלחץ מאירופה כזה, שהעלייה החמישית לא נעצרת, היא מכפילה, זאת אחת העליות החשובות ביותר בתולדותינו, היא מכפילה את האוכלוסייה היהודית, זאת העלייה שבזכותה בכלל יכולנו לעמוד במלחמת בתש"ח. היא מכפילה את האוכלוסייה היהודית, יש קו רצף של זינוק דמוגרפי אדיר. הערבים חוטפים לפנים גל אחרי גל של עולים יהודים, ומה שחשוב להצביע פה, על מאפיין מאוד חשוב, שחוזר גם בעליות שנות ה-50 וה-90. טרור, ואפילו טרור מפחיד המוני, לא עוצר את ההגירה היהודית. יש לה יותר כוח, אם אני סוקל את שני הוקטורים ההיסטוריים האלה, היא יותר חזקה. והעלייה החמישית לא נעצרת, אף אחד לא שמים לזה מספיק. אבל העלייה החמישית, המאוד חשובה בתולדותינו, לא נעצרת, תרפ"ט לא עוצרת אותה. סליחה, מאוד תרצב, 36 לא עוצרים אותה. כן? הערבים מתקוממים אל מול העלייה החמישית, זה, אני הלכתי אליכם אל המורות הבאים ב-1936, וזה לא מצליח לעצור את העלייה המונית. עד 39, עד הספר הלבן, שום דבר לא נהיה, רק הספר הלבן עוצר אותה. הספר הלבן יכול לעצור אותה, כי הם סוגרים את השערים, את סיפורי ההפלה אתם מכירים, זה כלום, זה לא מספיק, לא כלום. אבל זה לא, זה בכלל לא בסדר גודל של העליות שהבריטים אפשרו, העליות, שתי העליות ההמוניות החשובות ביותר, מותר להגיד את זה בבית ז'בוטינסקי, שהבריטים התירו שתי עליות גדולות ביותר, העלייה הרביעית והעלייה החמישית, שבזכותם אנחנו כאן. זה לא בגלל היטלר, היטלר זה הדחף, וחוץ מזה, אני, תשים לב שאני אמרתי, הרבה לפני היטלר. היטלר, העלייה החמישית מתחילה לפני היטלר, לפני שהיטלר עולה לשלטון. היא ממשיכה כמובן בתחת שלטון, היא מגיעה מפולין וגרמניה. ב-48, המלחמה בתש"ח, אם אני ממשיך על הפרספקטיבה הזאת שאני מציע לכם כאן, המלחמה ב-48 הייתה תולדה הכרחית מהאיום הדמוגרפי היהודי על הערבים. ומההכרח, מצד שני, כי יש פה תמונת ראי, של מאות אלפי יהודים להגר לארץ. זה הכרח ואיום שהם תמונת ראי אחד של השני. ומה שקורה אחר כך, בהנהגתו של בן גוריון, זה טרנספר אוכלוסייה כביר. אז אמרתי לכם שבן גוריון הוא מנהיג דמוגרפי, התכוונתי להחלטה אחת החשובה, אולי, לא אולי, אני חושב החשובה ביותר בתולדותיו העשירות, הפוליטיות העשירות של בן גוריון, זו החלטה על העלייה המונית בשנות ה-50. להכפיל את האוכלוסייה תוך שנתיים וחצי, רבותיי. להכפיל את אוכלוסיית ישראל תוך שנתיים, אין לנו שום, במחקר אין לנו שום, כל המחקרים שאני מכיר, ההשוואתיים, אין לנו שום ארוך, אנחנו לא יכולים להשוות את זה לשום דבר, שום חברה לא עברה דבר כזה. ושום הנהגה פוליטית לא יזמה דבר שכזה. זה יש כאן חוק השבות לעומת זכות השיבה, יש כאן מתהווה רוב יהודי גדול וגדל במדינת ישראל, והוא גדל בהתמדה, העלייה של ראשית שנות ה-50 מכפילה את האוכלוסייה, האוכלוסייה מוכפלת בין 49 ל-51. זה שאמרתי לכם, זה שנתיים וחצי. ואחר כך, זה הפוגה קצרה, שחוקרים עשו, קפיטל מחקרי עצום על ההפוגה הקצרה הזאת, אבל מיד, כעבור שנים אחדות של נשימה, של חזרת הנשימה, החברה הזאת ממשיכה לקלוט מ-55 ואילך את מרבית יהודי צפון אפריקה ויהודי רומניה, עד מחצית שנות ה-60. יש פה על ההכפלה עוד גידול בשיעור של כשליש. יש פה ממש טור הנדסי של גידול דמוגרפי. מכאן ואילך אבל, יש, זאת אומרת,
האיום היהודי ממשיך בכל עוזו ב-15 שנות שלטונו של בן גוריון. הפלסטינים נכנסים לבונקר היסטורי, אבל מכאן ואילך מתפתח, מה שקראתי לו, זה תקופת ביניים כזאת, בעצם השנות ה-50 וה-60 ומחצית שנות ה-60 מסכמות את האיום הדמוגרפי היהודי, עם כל התארות שאני מציע לכם כאן, מכאן ואילך זאת תקופת האיום ההדדי. יש האיום ההדדי, מה ישראל עושה באיום ההדדי? היא מעלה, כאמור, עליות המוניות מארצות האסלאם ומאירופה, אוסרת במסגרת אותה מדיניות על חזרת פליטים, ואפשר לציין עוד דבר אחד, התמשכות המלחמה, העובדה שהערבים ממשיכים להילחם לאחר התבוסה שלהם ב-48, הם מסייעת לצד היהודי במאבק. הגבולות סגורים, הם לא יכולים להגר פנימה, וההתעצמות הדמוגרפית היהודית מתנהלת בבטחה, תוך כדי כך ששוק העבודה סגור גם בפני הערבים שנשארו בארץ. אני מתקדם קדימה. אולי אני צריך לבקש הגנה מניבה. אני פה, סליחה. אני אעיץ, טוב, אני אעיץ, אז אני אעבור את זה. אוקיי. אנחנו מגיעים עכשיו ל-67. פחות או יותר, העליית, שימו לב, נגמרה, העלייה המונית הגדולה מאוד נגמרה, לא הרבה לפני ששת הימים, ב-63, 4, 5, פחות או יותר, מצפון אפריקה ורומניה ופולין, שכחתי אותה. פולין מגיעה גם בשנות ה-50 וגם בשנות ה-60. ואז מלחמת ששת הימים, ועכשיו יש בעיה דמוגרפית שתנועת העבודה שמה אותה בהדרגה על הדגל שלה, עם הערבים בשטחים. עכשיו אני שואל את עצמי, איך אפשר להסביר את האיטיות של בהגירת ערבים מהשטחים לתוך ישראל? יש את המדיניות של דיין, להכניס פועלים ערבים, איך... בתוך מפלגת עבודה, אני אומר לכם, היו דיונים, סליחה שאני מרביץ לו, היו דיונים שהתנגדו למדיניות הזאת של דיין מטעמים דמוגרפיים, הם התיישבו בתוכנו. איך זה שהם לא התיישבו בנו, בתוכנו? אני לא יודע להגיד לכם על התשובה על השאלה הזאת, אבל אני יכול להגיד, ואני רוצה לקדם את הדיון, זה מה שיצר את השעננות לנוכח האפשרות הזאת בהמשך בתקופה של הסכמי אוסלו. האיום הדמוגרפי היהודי לא פסק. עכשיו יש איום דמוגרפי ערבי בשטחים, אבל עדיין עליית שנות שנות ה-70 בברית המועצות, ועוד יותר עליית שנות ה-90 מברית המועצות לשעבר, אחרי, שימו לב, אחרי האינתיפאדה הראשונה, ותוך כדי מלחמת המפרץ, המטוסים היו יורדים והיה טילים, זה אותו מאפיין שאמרתי לכם קודם, גם תזכרו שכל העליות האלה מגיעות לתוך ארץ מוקת מלחמה. זו תופעה מדהימה, העלייה שברית המועצות לא נעצרת. וזוהי מכה קשה, שתי העליות האלה, לאסטרטגיית הרחם הפלסטיני של, של, של ערפאת, מי שזוכר אותה. ואולי, אני חושב, אני גם כן מציג את זה כשאלה, אולי מסבירה את המסלול שלהם אל הסכמי אוסלו. מפני שהם ראו שלשבת ככה ולחכות שאנחנו נתרבה והם יביאו ילד אחד או שניים, זה לא מצליח להם. עכשיו, הסכמי אוסלו, על מה הם מבוססים? אני הייתי חייב להגיע לפה, אני אצטער, ארז, הסכמי אוסלו, על מה הם מבוססים? בין היתר, ובבחינתי, בעיקר, ואני חושב שהבחינה שאני מציע היא העיקר, היא השגיאה החמורה ביותר של הסכמי אוסלו. הפליטים יחזרו למדינת פלסטין, בשטחים, מה שקוראים שטחים. זה כשל לא להבין מה התפקיד של הקו, מה התפקוד של הקו הירוק בתנאי השלום, אפילו אי לחימה, אי לוחמה. הם יחזרו, הרי זה ברור לגמרי שאם חזונם של ביילין, פרס ורבין היה מתגשם, אז ליגה החזרה הזאת לפלסטין, שהם אמרו, לא כן, שהפליטים הערבים, שמספרם מופרז ביותר, אני לא רוצה להיכנס לזה כאן עכשיו, הפליטים הערבים יחזרו לפלסטין העצמאית, והם לא יזלגו לכאן, והחוק הכלים השלובים הכלכלי, שאתה הולך לאן שיש עבודה, לא יעבוד. וזה בתנאים של שלום, שאתה לא יכול לשים, לא יכול לקרוא להם שבחים. המסקנה העיקרית שלי מתוך הדברים האלה, זה נכון שיכולנו, זה צריך להסביר איך הערבים בשטחים לא הצליחו לזלוג לכאן בשנים שבין שנות ה-70 נניח, ב-20 השנים בערך בין שנות ה-70 לתקופת הסכמי אוסלו. זה נכון, אבל... מי שעל זה מסומכת את עדותיו בהסדרים
כאלה, ועוד אומר שהוא עושה את זה למען, כדי להגן דמוגרפית על ישראל, אני חושב שהוא עושה לעצמו, הוא נשען על חול. הרי זו האסטרטגיה, ובזה אני אסיים, זו האסטרטגיה הערבית בסכסוך, שמסבירה את סליחה, זאת האסטרטגיה הערבית שמסבירה את ההתנהלות שלהם במסע ומתן לקראת הסכמי אוסלו, וגם אחרי הסכמי אוסלו, כל השנים שהם קודם כל עומדים על זכות השיבה כמובן, הם עומדים על שליטה במעברי הגבול, ובייחוד על השליטה על ההגירה אל פלסטין. במעברי הגבול, החשוב ביותר בהם הוא בקעת הירדן. ולכן תנועת הליכוד שגה שגיאה חמורה מאוד שהוא לא הבין את החשיבות של בקעת הירדן. החשיבות הדמוגרפית של בקעת הירדן. החשיבות האסטרטגית הדמוגרפית של בקעת הירדן, כי הפלסטינים, אחת התביעות העיקריות שלהם זה רצף טריטוריאלי עם ירדן. כי מה זה רצף טריטוריאלי עם ירדן? זה רצף טריטוריאלי עם העולם הערבי והמוסלמי, כמובן. וההגירה שאנחנו צריכים לצפות ממנה, או לחשוש ממנה, זה לא רק ההגירה של פליטים פלסטינים, זה ההגירה של כל העולם הערבי. ואתם רואים, הערבים מהגרים. אלה מדינות כושלות והם מהגרים. הם מהגרים לאירופה, למה שהם לא יגרו לכאן? וכמובן שהם לא מכירים, האי הכרה שלהם במדינה יהודית, חלוקה לשתי מדינות, לא לשתי מדינות לאום, אלא לשתי מדינות, הסיפור המניפולטיבי הזה, הוא לא רק עניין שכמו שמציגים לנו, זה עניין נרטיבי, אתם מציגים את זה כאילו זה עניין נרטיבי, תבינו את הילדים הפלסטינים, יש להם סיפור שלהם, ואתם אל תתערבו להם בסיפור שלהם. זה לא עניין נרטיבי, שככה מספרים, שהם לא מוכנים להכיר במדינת לאום יהודית. הם לא מוכנים להכיר במדינת לאום יהודית, וזאת היא נכונות אסטרטגית חשובה מאוד, מפני שהכרה כזאת גוררת הכרה בזכות להתגונן דמוגרפית מהגירה הערבית. זו הסיבה העיקרית שהם לא מוכנים להכיר ביהודיותה של מדינת ישראל. זאת הסיבה האסטרטגית העיקרית. ומה האסטרטגיה הדמוגרפית היהודית, הישראלית, ההכרחית, לפי עניות דעתי? קודם כל, עוד עלייה, והרבה. מי שמדברים, ועוד זה ההתקברות של הגל הפוסט-ציוני של שנות ה-80, זה היה הרגשה שנייה לפני העלייה בברית המועצות, למרבית האירוניה, שנגמרה עלייה, נגמרה עלייה. אנחנו לא יכולים להשלים עם זה. אנחנו מוכרחים עוד עלייה יהודית, והרבה. הפרמטר החשוב הנוסף שאני רוצה להגיד, זה שליטה על ההגירה אל ישראל והמדינה הפלסטינית. וכאן נכנס העניין של הרפורמה המשפטית, מפני שהיריב הגדול ביותר של האפשרות שלנו לנהל מדיניות הגירה לאומית רציונלית, זה בית המשפט העליון. עכשיו, המחלוקת על הרפורמה המשפטית היא מחלוקת על לב ליבה של היכולת שלנו לעמוד בסכסוך עם הפלסטינים. אני מזכיר שאבו מאזן בזמן הסכסוך בסוריה, באחד מהשלבים, רצה להכניס פליטים אליו, רק אליו, לא אל מדינת ישראל. אבל הם נשארו שם כמובן. גם בוז'י, אנשים חסרי דעת ובינה, אני לא יודע מה להגיד על זה. קשה לי אפילו לתאר את זה. ואינטרס נוסף של מדינת ישראל, חשוב ביותר, שאמרתי שהליכוד הוא אשם בהפקרתו, זה שדרת התיישבות עירונית, צפופה, הצפופה ככל האפשר בבקעת הירדן. העובדה, בית שאן זה פשע. מעלה אפרים זה פשע. היעדר כבישי רוחב שם זה פשע. זה פשע בדיוק, מפני שאנחנו מוכרחים לנתק את הפלסטינים מהרוב הדמוגרפי. מה האיום הדמוגרפי? אולי הייתי צריך להגיד את זה. מה האיום הדמוגרפי הערבי? האיום הדמוגרפי הערבי הוא שאנחנו אולי רוב בארץ ישראל המערבית, אבל הם רוב באזור. ואנחנו מוכרחים לנתק אותם, את הפלסטינים שיושבים בתוכנו. וכמובן, ישראל לעגו לנתניהו ולעגו לימין שחוקק את חוק הלאום, ואני רוצה להגיד לכם שאני חשבתי שזה לא נחוץ, ואני חושב שטעיתי בזה. חוק הלאום נחוץ כי ישראל בזה אומרת, חוקתית מותר לי לנהל מדיניות הגירה לאומית. ובזה אני עוצר. תודה רבה, אבי. צורך, זה ממש קצר. טוב, אז עשינו פה סקירה היסטורית, עכשיו מאלפת על הסוגיה. נוגה, אולי ננסה להפוך את זה ליותר אקטואלי, ואחרי זה אדי, אולי ננסה להביא גם את הזווית של העולם הערבי על האירוע. נוגה ארבל. נוגה, זו פשוטך. אני צריכה שזה יעבוד.
אני אקדים ואומר שלמרות שאני באמת רוצה לדבר על העכשיו, גם אני מתחילה מההיסטוריה, אבל אני לא חוזרת על שום דבר שאבי אמר, הוא הרים לי להנחתה במובן הזה מצוין, הוא כיסה את הדברים שלא היה לי זמן בשבילם. אני רוצה לדבר על ההיסטוריה של הרעיונות, ממש ממש על קצה המזלג, מה נתנו לנו מלחמת העולם הראשונה, מלחמת העולם השנייה, איפה היו טעויות ההיסטוריות של ז'בוטינסקי, והוא לא, הוא לא טעה בהרבה, שתבינו, ולזמנו הוא גם, ממש רוצה שזה ידלק, לזמנו הוא גם, למעשה, בהרבה מאוד מובנים, הוא באמת, אני באלם, הדבר הזה, הוא קרה יומיים לפני קריסטנלכט או משהו כזה, הוא חזה הרבה מאוד דברים, אבל בסופו של דבר, שנייה אחת, ז'בוטינסקי היה יליד המאה ה-19, והוא היה, סגרתי את זה. 1880-1940. הוא נולד במאה ה-19, והוא היה תוצר של אביב העמים למטרות הדיון. עוד לפני האידיאולוגיה, התפיסה הזו של מדינות לאום הייתה חדשה. היא עוד לא לגמרי הבנו מה זה אומר. ואני חושבת שהרבה מאוד אנשים בתקופה הייתה להם איזושהי תפיסה שהחיבור הזה בין קבוצה של אנשים וקרקע הוא מה שעושה מדינות. וזה לא נכון. אנחנו היום אבל, אני מאוד קל לי 100 שנה אחרי מלחמת העולם הראשונה להגיד שזה לא נכון, אנחנו לא ידענו את זה אז, אבל רמזים ראשונים לזה באמת, המפה פה משמאל היא מפה של הסכם סייקס-פיקו המקורי, שאחר כך שמנו עליה סופר אימפוזישן של איך נראו המדינות בסוף, אז למעשה דילגתי כי ממש רציתי לקצר, אבל האימפריה העות'מאנית היא קו רוחב. כשבריטניה וצרפת חילקו את האזור, הם חתכו אותם לקווי אורך, לא קשורים לשום דבר, לא חתוכים לפי שום היגיון דמוגרפי הגיוני. הבריטים גם יש להם היסטוריה, אגב, הודו, פקיסטן, ואז בנגלדש ופקיסטן, זה מה שהם עשו, הפרדת כוחות. יותר מיליוני אנשים זזו מצד לצד כדי לעשות הפרדה, ותכף נדבר על זה, רב לאומיות זה לא עובד. כל הרעיון הלאומי הוא רעיון של יצירה של קבוצות שיש ביניהן מכנה משותף. עמוק יותר, עמוק פחות, אני לא חושבת שזה מצדיק בהכרח את האנטישמיות שפרצה, אבל הרעיון התחיל מזה שאנחנו מזהים גבולות. פה אין כאלה. עכשיו, אני שמה לב שקשה לקרוא, אבל מה שכתוב פה למטה, מעבר ל-British rule ו-French rule, זה Arab state. יש שם שתיים כאלה, פשוט קוראים להם Arab state, כי אין סורים ואין עיראקים ואין דבר כזה לבנונים עד היום. זאת אומרת, תכף אנחנו נגיע למפה הזו, שאני מצטערת שהן יוצאות כל כך מטושטשות, אבל המפה הזו היא מפה של האזור שלנו היום, לפי GDP per capita, זאת אומרת, לפי כמה רווחה המדינה מייצרת. המדינות האלה היום, תתעלמו רגע מהאדום, האדום זה נפט, שבלי המערב שיודע לייצר מדינות לאום ויודע לייצר רווחה, לא הייתה רווחה במדינות האלה, הן לא היו יודעות להפיק את הנפט, הן לא היו יודעות מה לעשות איתו, אוקיי? תסתכלו על כל המדינות שלא מוכרות למערב נכסים שהם לא ייצרו בשום צורה, ותראו שהסיבה שסוריה ולבנון שם מחוקות ואין יותר דאטה, זה כי הם לא באמת מדינות יותר, הם לא החזיקו מעמד אפילו את המאה השנה הזה. מישהו יצר אותן יש מאין, הדביק כל מיני אנשים שלא מסתדרים אחד משני באמת בהסכמי סייקס-פיקו, ואחר כך בעוד כל מיני זה, אבל אין עם סורי, אז המערכת הסורית לא מתפקדת, אין עם לבנוני, המערכת הלבנונית לא מתפקדת, והמערכת המוסלמית שהגיעה בסופר אימפוזישן פה לאזור, לא מייצרת מדינות מתפקדות, נקודה. לא, המוסלמים לא מסוגלים, הרעיון המוסלמי, ואני לא מבינה בו מספיק. אני מסתכלת עליו לא כי אני מנתחת את האסלאם, אלא כי אני מנתחת את התוצרים, ואני אומרת, זה לא עובד. תראו מה מצרים עושה, תראו מה ירדן עושה, זה לא מתכנס למערכת הזה, צריך יותר מזה. יש למעשה רק ארבע, נהוג להגיד ארבע, זה למעשה 3.5, 3.5 מדינות לאום במזרח התיכון. מי הן? נכון, היא החצי, ישראל, טורקיה, מצרים ואיראן, נכון מאוד. למה מצרים היא החצי? למטרות הדיון הזה, כן. אני חושב שעד סוף שהיא... שנייה, למה אבל זה? איראן, טורקיה,
וישראל, כל אחת מסיבות היסטוריות אחרות, מורכבות מעמים. הפונקציה האסלאמיסטית או מוסלמית היא בסופר אימפוזישן, גם בטורקיה וגם באיראן. זה לא המקור. זה לא זה. העם שקיים שם, שיצר מערכת שהפכה בסופו של דבר לאימפריה, המבנה החברתי, מה שלא יהיה, שהופך קבוצה של אנשים משבט לעם, היה שם קודם, והאסלאם הודבק מעליו. במצרים עשו החלפות. במצרים אין את הזה, ולכן בין השלוש, אגב, הכי פחות מתפקדת. הסיבה שאיראן לא מתפקדת שם, זה כי האסלאם קלקלה את מערכת היחסים עם, עם העולם. חוסר, אומרים, ככל שהצבע בהיר יותר, זה אומר שהם פחות מתפקדים כלכלית. תפקוד כלכלי זה מדד טוב להאם החברה מתפקדת או לא. מזגתי לעצמי, שכחתי לקחת אותם, סליחה. תודה רבה. המיעוט הקופטי ההולך וקטן זה אחד מהדברים שהחזיקו את מצרים מתפקדת. לא שהם נפטרו מהיהודים וזה קלקל את התפקוד הכלכלי שלה, אז הם גם נפטרו עכשיו מהנוצרים וזה עושה את אותו הדבר. זאת אומרת, הרעיון הזה של מדינות לאום מתפקדות הוא דורש יותר מרק שנעשה מה שסייקס פיקו בעצם עשה, שזה נסדר גבולות ונגיד לכל האנשים בתוך הגבול, מעכשיו אתם מדינה. זה לא עובד, זה לא... אתם עם, כן, זה בכלל איזה, אין עם ערבי. מה שיש, אמר צ'רצ'יל, אמר את זה לפני הרבה מאוד שנים, זה שבטים עם דגל. זה לא עם. לכן, אני מתחברת לז'בוטינסקי, ז'בוטינסקי אמר משהו שיהודים היו מאוד מאוד צריכים לשמוע ב-1923 כשהוא כתב את קיר הברזל, ומאוד צריכים לשמוע את זה ב-2024. כי האירוע, כי לא נפל לנו האסימון עד היום, הוא אמר שאנחנו לא מחכים שהם יסכימו, ובזה הוא הולך נגד 2000 שנות. זאת אומרת, הרעיון הזה של לא לעלות בחומה והצורך בהסכמה של הגויים למדינה, זה הכניסו לנו חזל עם פטיש 5 קילו בראש אחרי מרד בר כוכבא. ומה שז'בוטינסקי אומר זה שהאירוע הזה נגמר. שאנחנו לא יכולים יותר לחכות להסכמה, והוא מדבר על עצמאות, הוא מדבר על זה שאנחנו לא נהיה כפופים למישהו אחר, אנחנו נצטרך בסופו של דבר לקחת את זה, קיר הברזל מתחיל פה, אנחנו נצטרך צבא, אנחנו נצטרך להשתמש בכוח לראשונה מאז מרד בר כוכבא, שזה באמת הייתה הפעם האחרונה שזה היה לגיטימי, ב-2000 שנים, והוא הולך ככה נגד האתוס ההסתדרותי, לא במובן של הסתדרות, אלא במובן של להסתדר, האתוס שטטלי. הוא אומר, אנחנו צריכים להפסיק לבקש רשות. מקסימום נצטרך בסוף לבקש סליחה. את זה לא הוא אמר, זה אמא ש... משפט של אמא שלי שאני מאוד אוהבת. תמיד עדיף לבקש סליחה. החלק הזה, ז'בוטינסקי, צדק. והוא, עד היום לא עשינו את השינוי תפיסה הזה עד הסוף, למרות שבן גוריון, אחד מהדברים שהוא ידוע באמירה שלהם, זה שאלה היא לא מה יעשו הגויים, אלא היהודים. מה יום, לא מה יאמרו הגויים, אלא מה יעשו היהודים. וצודק לגמרי. לז'בוטינסקי היה לזה היבט של גם מה יעשו. ז'בוטינסקי אומר, אנחנו צריכים להיות במקום שבו אנחנו לא שואלים אותם. בזה הוא צדק. אבל, ופה אני חושבת שיש לי גם קצת מחלוקת עם אבי, הוא דיבר באותו המסמך, על זה שתמיד יחיו פה שני עמים, אבל לא היה פה עוד עם. עד היום אין פה עוד עם, יש אחד. יש אותנו. אין את השני. השני, הקונספט של האומה, שהוא בכלל קונספט מוסלמי, אסלאמיסטי, והוא לא ערבי, הוא קונספט קולקטיביסטי באופיו, שאנחנו כאילו, לא קולטים את זה, אבל זה בעצם סוג חדש של קולוניאליזם. זה תפיסת אימפריה חדשה. תכף, אנחנו, בזה אנחנו לא חלוקים, אני מגיעה ואתה מדבר על אתגר דמוגרפי ואני הולכת תכף להגיד למה הבעיה היא בתודעה שלנו ולא בדמוגרפיה. ואני מגיעה לזה תכף. המערכת הערבית שקיימת פה, השבט עם דגל, היא לא עובדת, אתם יכולים לראות את זה שם, אבל עוד יותר קל לראות את זה כאן. זה גרף תעבורה של פליטים, זאת אומרת של אנשים שבורחים מהמדינה שלהם בעולם. משמאל מדינות מוצא, מימין
מדינות יעד. אתם יכולים לראות שברוב המוחלט של העולם, אנשים שבורחים, ושוב, הם בורחים מרעב וממלחמה, וזה אנשים שבורחים, בורחים קרוב. אתם רואים שהצבע נשמר כמעט תמיד אותו הדבר, אנשים מאפריקה בורחים לאפריקה. אנשים, ואפריקה זה חשוב פה, כי אנשים מאפריקה, הם בורחים ממדינה אפריקאית אחת לאחרת, זאת אומרת, באמת הם לא הולכים לשום מקום. אנשים מאמריקה בורחים לאמריקה, אסיה לאסיה, ואז, והאירופים גם נשארים באותו זה, ואז יש לנו את המזרח התיכון. And North Africa, שלמקרה שלא זה, זה גם האזור של טוניס, מרוקו, כל החלק של האסלאמיסטי, כן? הגן הים התיכון, ופה יש לנו אירוע חדש. האנשים האלה בורחים לכל מקום אחר חוץ מהמזרח התיכון. הם לא רוצים לחיות מתחת. תבינו עד כמה, עוד הייתי במשרד החוץ וחיסיתי את זה בשביל המשרד אז, 2015, אנגלה מרקל, מיד הפנים שהיא פסל לחירות האמריקאי, bring me your hungry or whatever, yearning to be free, ותוך שנה מיליון סורים ישבו על אדמת גרמניה. פשוט כי היא פתחה את הדלת. עכשיו, תכף נדבר על זה, הדלת הייתה פתוחה כבר קודם, היא פשוט אמרה יאללה בואו. עכשיו, אף אחד לא סידר להם כרטיס טיסה. האנשים האלה שחו דרך הים התיכון וטבעו בים התיכון. הם הגיעו לטורקיה או ליוון באופן ישיר, והם הלכו ברגל כי הם לא יכלו לעלות על מטוס. אחד מהדברים שהם עשו היה לאבד את הדרכון שלהם, כי לא כולם הגיעו מסוריה, שיהיה ברור, הם רק כולם טענו שהם משם. אבל תוך שנה מיליון אנשים עברו מהמזרח התיכון לגרמניה. וזה מיליון בגרמניה, אבל חוץ מזה יש כמה מאות אלפים בכל המדינות האירופיות האחרות. אתם יכולים גם לראות שקבוצה לא קטנה, זה בחלק הזה שעולה לירוק, קבוצה לא קטנה בורחת לאסיה. יש גם, שוב, אפריקה, אתם כן יכולים לראות שהיא בורחת גם לאירופה, אבל בגדול, ערבים לא רוצים לחיות מתחת לערבים. הסורים יכלו לברוח למצרים. יש עד היום, אני חושבת משהו כמו 60 אלף פליטים סורים במצרים. הם יכלו לברוח למצרים בתחילת המלחמה בסוריה. לא היו צריכים להגיע לגרמניה. אבל לא היה, במנטליות שלהם, לא היה הבדל בין להישאר ולהתווח על ידי אסד ולעבור לאחד מהשכנים בסביבה. לא היה זה, הם התחילו... הם עברו מעקורים לפליטים כשפתחו את הדלתות באפריקה. כי ערבים לא רוצים לחיות מתחת לשלטון ערבי בשום מקום, גם לא אגב אצלנו, גם לא ביהודה ושומרון ובעזה. הם לא רוצים את זה. זה לא טוב להם. לא טוב להם לחיות תחת הזה. ושוב אני חוזרת ללמה. ולא, אנחנו ישר מגיעים לזה, זה השאלה הבאה. השאלה הראשונה שלנו הייתה, האם יש עם? נוסף, והתשובה לזה הייתה שלא. סליחה? זה לא שבעצם בכלל רוב הסורים? לא, הם בגרמניה ובשוודיה ובהולנד. ובטורקיה, ובכל מקום, הם לא, מה שיש פה, וזה הולך אחורה, פשוט דילגתי על זה כי יש לי עוד הרבה להספיק ואני רוצה להגיע לפואנטה, אבל מה שיש פה זה שבטים שהם לא עם, והם לא מסוגלים לייצר מדינה, וכל מה שניסו לייצר בשבילה מבחוץ, זה לא עובד. ואחת מהסיבות העיקריות לזה שהמערכת ביהודה ושומרון יחסית מתפקדת, זה כי לא הערבים מנהלים אותה, אלא האירופים. אמיתי, לא איזה. אונרה עושה את זה, והאירופים עושים את זה. מי שמנהל את ההשתלטות הערבית על שטחי C היום, זה לא ערבים, זה לא הרשות הפלסטינית, זה ללא כחל ושרק האיחוד האירופי, וזה הרצאה לפעם אחרת. כי אני רוצה לשאול, האם יש לנו בכלל בעיה דמוגרפית? בוא נתחיל מהשקר הגדול, אנחנו הולכים לרוץ על זה מהר. ב-1948 היו רשומים באופן רשמי באונרה 350 אלף פליטים. זה לא שהמספר קפץ בשנתיים. גם אי אפשר היה להקפיץ אותו, אתם מבינים? ההגדרה לפליט זה מה שקרה ב-48. המספר שאונרה מדווחת עליו ב-1950 קפץ. ואז היום, וזה מהדשבורד של אונרה, אם אתם מזהים את הזה, עשיתי copy-paste, היום הם מדווחים על 5,973,022 איש, שרשומים אצלם כפליטים כתוצר של בוא נאמץ לרגע את ה-700,000, תוצר של ה-700,000, צאצאים ישירים של ה-700,000 המקוריים. אממה, כדי לעשות את הקפיצה הזו ב-75 שנים, הם צריכים להיות בקצב גידול אוכלוסייה של 3%. עכשיו, שנייה על המספרים האלה, אוקיי? 2.1%, לא, שנייה. 2.1 ילדים לאישה, זה שימור
גודל אוכלוסייה. Okay? מספרים לנו המון על זה שבעזה יש כמות ילדים מטורפת, כי זה, כל אישה יולדת שש בקרס אחת, זה עזה, נכון? אממה, אז זה פה למטה, זה הנתונים ספציפית רק לעזה. אתם רואים מה גודל ה... לא, בסוף לא הכנסתי, הנתונים לעזה תכף נגיע להם, זה הנתונים באופן כללי לכולם. אתם רואים מה גודל משפחה פה? מה זה גודל משפחה? 4.25, כמה ילדים יש במשפחה? 2.25, 2.25, זאת אומרת, טיפה מעל שימור אוכלוסייה. קצב של 3% אומר שכל אישה יולדת 8 ילדים, כולם נשארים בחיים ואף אחד לא מת אף פעם. זה קצב מטורף, יש אותו, אפילו בתימן אין אותו, ובתימן זה באמת קצב הגידול, הם יולדים 8, אבל קצב גידול מחשבים גם לפי כמה מתים. עכשיו, אצל הפלסטינים אף אחד באמת לא מת אף פעם, באמת, אתם יכולים לראות, הגרף הזה הוא גרף דמוגרפי תקין, אז אתם רואים שפה החלק למעלה זה אנשים בגיל מעל 100, ואם אתם עושים את החישוב, ואני לא אלאה אתכם, אתם עושים את החישוב, האנשים האלה היו ב-700,000 המקוריים. אף אחד מהם לא ירד, הם עדיין פה. באמת, אנחנו מאוד מאוד, זה, חלק מזה נובע מאיך שאונרה סופרת, ולא ניכנס לזה בכלל, אבל הסיבה שאני מציינת את זה, וחשוב להבין את זה, זה כי אני לא יודעת איפה כל האנשים האלה, אבל הם לא פה. במובהק הם לא פה. למה אנחנו יודעים את זה? זה עזה. משתדלת מאוד. זה עזה. אוקיי? עכשיו, זה אשכרה, מדידות שעשיתי. סיפרו לנו לא מזמן שצהל, האמריקאים אמרו שאי אפשר יהיה לפנות את רפיח, ובכל זאת פינינו 950,000 אנשים מ... לא נכנסת לזה, מרפיח. ועשינו את זה תוך שבוע. עכשיו, חברים, תקשיבו. בן אדם בגודל רגיל, אוקיי? תופס בערך חצי מטר רבוע שטח. אוקיי? זה כאילו, באמת, כאילו פיזית. אני תופסת בערך חצי מטר רבוע עכשיו איזה. שימו מיליון אנשים, אחד ליד השני, בלי רווחים. זאת אומרת, צפיפות אוכלוסייה של 200,000 לקילומטר רבוע. זה רפיח. פה למטה, הלבן. אני מצטערת שלא רואים את זה יותר טוב. כל האנשים האלה, המיליון, תלוי את מי שואלים, החבר'ה של, של, נו, של Norwegian Refugee, whatever, עפו על עצמם, יש 1.4 מיליון אנשים שגרים ברגע זה ברפיח, זאת אומרת, לפני שהוצאנו משם המיליון, והם כולם בשבוע אחד יצאו, עכשיו, מתה על צהל, אבל בירוקרטיה מהסוג הזה לא הצד החזק שלו. ההלם של האמריקאים שהם הצליחו להעביר מיליון אנשים, זה כי לא ספרו. אם אתם שמים את הכמות הזו של אנשים, אני עשיתי את זה על 1.25 מיליון איש, אחד ליד השני בלי רווחים, הם תופסים, זה כתוב שם, 200,000 איש לקילומטר רבוע. אוקיי? זה, כי אני רוצה שתראו את הגודל שזה תופס על הזה. האנשים האלה, אם אתם... שנייה, אם אתם... משהו כזה. זה תופס 5 קילומטר רבוע רק פיזית, אם אתם מאמינים אותם ככה בלי לזוז, צמודים אחד לשני. ואנחנו חושבים באמת שקבוצה שתופסת כזה מקום במרחב, זאת אומרת, זה רבע מהשטח בזה, אני חושב שהיא פשוט זזה מנקודה אחת לנקודה אחרת בזמן בשבוע. מישהו קונה את זה? עכשיו, זו תמונה ממוגדישו. מוגדישו היא העיר הצפופה ביותר בעולם, יש שם 21,000 איש, כי יש שם 2.6 מיליון אנשים על שטח של 127 קילומטר רבוע. זה הזה. ככה זה נראה כשיש לך צפיפות אוכלוסין של 21,000 איש. לקילומטר רבוע. שזה, אתם יודעים, שאנחנו פירקנו את הקבוצה שלנו, ועכשיו היא מפוזרת בכל רפיח. זה תמונה של מחנה פליטים ברפיח. כל התמונות ככה, חיפשתי, עברתי ועברתי ברפיוג'י זה, ומה שאתם לא רוצים. מצאתי תמונה אחת מהשוק של אנשים שמנסים לקחת אוכל. חוץ מזה, כל התמונות נראות ככה. עכשיו, שוב, ככה זה צריך להיראות עם העיר שלך צפופה. ככה זה נראה בפועל. ולפי הטענות של הנורווגים, בעזה, ברפיח, בתקופה שלקחו את התמונה הזאת, היו יותר אנשים ממוגדישו לקילומטר רבוע. ואני לא מצליחה להבין איפה הם, וזה באמת כן שמתי כאן את זה של עזה, וזה קטן מדי, אני לא זה.
זינק בצורה מטורפת, אגב, שיעור הילדים במשפחה בשנה האחרונה, נולדו לדעתי לפחות 100,000 ילדים בעזה מתחילת המלחמה, לפי פרסומים זרים, ועדיין, עם התוספת הזו, כן, ככה נראה ג'נוסייד בדיוק, ועם התוספת הזאת, הם הגיעו למספר הזה של 4.75 איש בממוצע למשפחה, שזה 2.75 ילדים למשפחה, ומאוד מאוד מאוד רחוק מטענות הגידול האמיתי של הגידול המאוד לא אמיתי של האזתים. ורק דבר אחד אחרון לגבי זה, אני ממש מבאס אותי שאתם לא יכולים לראות את זה, אבל זה עמוד הויקיפדיה של רפיח בעברית. פה כתוב שיש ברפיח באותה שנה, 2017, הרבה לפני המלחמה, לא קשור, שני הדברים האלה יושבים על הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה של הרשות. שם למעלה כתוב שיש 490 ומשהו אלף איש שגרים ברפיח, ולא, אין זה. ופה למטה, זה כנראה הנתון הנכון, כתוב שיש 171 אלף. זה הנתון, לא יודעת אם הוא נכון, היותר קרוב למציאות. אז הבעיה הדמוגרפית מראש, הטענה שיש ערבים בכמות שמאיימת עלינו, אני רוצה לאתגר עליה ולהגיד שאין. לא רק שאין, הבעיה הגדולה, מאיפה באמת נוצרת הבעיה שלנו? דיברנו על מלחמת העולם הראשונה, בואו נדבר רגע על מלחמת העולם השנייה. אוקיי? מלחמת העולם השנייה, בסוף מלחמת העולם השנייה, יצרנו, כאילו, הנה הבעיה שלנו באמת, יצרנו מערכת שנועדה לאפשר לאנשים שלא רוצים, רגילו, מלחמת העולם הראשונה ביססה את הלאומים, גילינו שלאומים יכולים להפוך לרעילים. אני רוצה להזכיר לכם שהנאצים הרגו, לא רק, הנאצים בסך הכל רצחו יותר מ-11 מיליון איש, והם רצחו הרבה מאוד זרים אחרים, הם רצחו את הרומא, הם רצחו הומוסקסואלים, כאילו האירוע היה שהם ניסו לייצר לאום מאוד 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 רעיל, ולכן כל מערכת ההסכמות והאמנות אחרי זה, ואנחנו לא נעבור פה על כל זה, אני אבל רוצה להגיע לפואנטה של האיקסים, נועדה לאפשר לאנשים לא להישאר באזור מלחמה. זה האירוע, אוקיי? אם אתה רוצה להילחם, אתה יכול. אבל אם אתה לא רוצה, אתה לא חייב. אז הבסיס של זה הוא שבזמן שלום, אף אחד לא יכול, רוסים חתמו על זה, וכמובן, במשך שנים התעלמו מזה לחלוטין, האמנות האלה משנות ה-50 של המאה ה-20, אבל אף מדינה לא יכולה להחזיק בכוח אזרחים. יש לזה כל מיני כוכביות, נגיד אם אתה, כאילו, זה הסיבה שגברים בגיל גיוס לא יכולים לברוח עכשיו מאוקראינה, אוקיי? כי המערכת מאפשרת כן להחזיק קבוצה מסוימת של אנשים בפנים, ובגדול מדינה לא יכולה להחזיק אנשים שלה בפנים. ואף אחד לא חייב לקלוט אותך בצד השני, זה ה-X הראשון. בזמן שלום, מדינות יכולות כדי להגן על עצמן, כדי לשמור על הלאום, להגיד לא. אנחנו משנים את זה בזמן מלחמה, ואנחנו אומרים, מכיוון שאנחנו רוצים שאנשים יהיו מסוגלים לברוח, יש לנו שני פיצ'רים חדשים. האחד, אנחנו ממש בסוף, הנה, הגענו לאיקסים. האחד הוא שאנחנו לא, שהמדינה שאנחנו נלחמים נגדה, גם לא יכולה למנוע מאיתנו לצאת. והשני, שמדינות בעולם צריכות לקבל אותך. ולזה יש חריג אחד בעולם כולו. ערבים, אין דבר כזה פלסטינים, אין שום דבר שמחבר אותם, לא דת, לא לאום. עד תמימי, שהיא פלסטינית מפורסמת יותר בלונדינית ממני, והיא תמימי, היא מסרביה, זה אפילו לא ערבים. שום דבר זה, אין דבר כזה עם פלסטיני, גם הערבים, הרגע דיברנו על זה, אין. אבל אנשים יכולים לברוח מאוקראינה ולהתקבל בכל מקום בעולם, והעולם קיבל על עצמו לקבל אותם, כדי שלא תהיה שואה שנייה, בשום מקום. איפה יש לזה חריג? האמנה הזאת שמכוחה חייבים לקלוט אנשים, מחריגה אנשים שמקבלים סיוע מארגון אחר. ויש רק ארגון אחר בעולם שנותן סיוע מהסוג הזה. מישהו רוצה לנחש מי הוא? אונרה. נכון מאוד. אם אנחנו נסגור את אונרה, וזה מטורף שמדינת ישראל נלחמת להשאיר אותה פתוחה ביום שהיא נסגרת, ביום, כי כבר יש פסיקה של ACJ שאומרת שכאילו צריך לסגור אותה כאן, לא בכל העולם. ברגע שאונרה לא יכולה לתת יותר שירות כאן, אז הם יכולים להיקלט באירופה. והייתי רוצה להרגיש רע לגבי זה בשביל האירופים, אבל הם יצרו את הבעיה והם מוזמנים להתמודד איתה. אבל פה, חוץ מזה שלא נותנים להם לצאת, ותבינו שזה מה שהם עושים, מחזיקים גם את ערביי יוש וגם את ערביי עזה כלואים, כי הם לא יכולים לצאת בגלל אונרה. כאמור, כבר יש פליטים שהוכרו ככאלה בסלובניה, אני יודעת בוודאות, אבל אני עוקבת אחרי המספרים.
המצרים לא נותנים להם לצאת מעזה, ויש שמועות שמי שהטביע בעצם את המזח האמריקאי זה חמאס, כי הם מפחדים שיקחו להם את ה... באמת, אם יש שם מיליון אנשים, אני אהיה מאוד מופתעת, לדעתי זה חצי מזה, אבל שיקחו להם את, את הצעצוע הזה של... של, של להתעלל בנו על ידי זה, וזה האיום הדמוגרפי האמיתי, זה לא, לא איום דמוגרפי מספרי. כי אם יפתחו את השער, ופה זה, זה המסקנה של האירוע, למה התחלתי מזה שאין לאום ערבי? הם בורחים. הם בורחים מפה, הם רוצים לצרוח from the river to the sea בהרווארד, הם לא רוצים לעשות את זה כאן. המערכת הערבית לא מייצרת משהו מתפקד. הסיבה היחידה שיש פה עדיין משהו בכלל, ושהם לא קרסו כמו לבנון וסוריה, זה כי מישהו אחר, עם תרבות בעלת יכולת ניהול בירוקרטי מינימלית, מנהל את זה בשבילם. עכשיו, האוטונומיה, במובן הזה, עשתה לנו קצת טובה, מכיוון שהם יודעים בדיוק איך נראה כשהם מנהלים את זה בעצמם, אפילו עם עזרה. אז הם רוצים ללכת. וכל מה שאנחנו, כן, זה עשה לנו טובה בהרבה מאוד, זה אנחנו יכולים עכשיו להצטרף לז'בוטינסקי ולהגיד, ממש, זה האחרון, אוקיי? אנחנו יכולים עכשיו להצטרף לז'בוטינסקי ולהגיד, כן, אנחנו צריכים לקבל החלטות בשביל עצמנו, במקום לעשות לזה כל הזמן אאוטסורסינג למישהו אחר, כי האאוטסורסינג הוא לא עובד, אנחנו גם כבר יודעים את זה. אז הם לא רוצים להיות כאן, אין שום דבר שמדביק אותם לפה, אין, זה לא נכון, אני מסכימה עם אבי שהם ערבים אשכרה עלולים להגר לכאן, אבל אני מחזירה אתכם ל-X הראשון, אנחנו לא חייבים לקבל אותם. וזה לא עניין של, זה לא עניין של גזענות, זה לא, כי זה לא עניין של גזע, זה עניין של תרבות. התרבות היהודית טובה פי 10 מונים מהמוסלמית. הטעות הגדולה ב-67 זה שבמקום לחנך את הערבים בעצמנו להבין את זה, לא בקטע של עליונות, בקטע של עדיף לכם לאמץ את הערכים שלנו בכל את הטרלול שאתם קוראים לו ערכים, וקשלנו בלעשות את זה, אז עכשיו אנחנו נצטרך לעשות את זה בכל מקרה, כי הפתרון לבעיה הדמוגרפית שלנו זה לשחרר אותם מהכלא שהם מחזיקים, שהערבים מחזיקים אותם בו, ומי שנשאר פה, אם הוא מחבל, להרוג או לגרש, ואם הוא לא, לחנך מחדש, להבין שהשיטה שלנו שבה חייב אתן לחיות, עדיפה להם בהרבה, ואם נעשה את זה, לא יהיו לנו בעיות דמוגרפיות. מה? יש לה איזה מומצא לחלוטין, זה מצוץ מהאצבע וזה ייעלם. טוב, אנחנו בחריגה מסיבית בזמנים, אז דוקטור אדי כהן. שלום לכולם. שומע אותי? שומעים? כן. עד לפני כמה שבועות חשבתי שהאיש הכי מצוטט בעולם הערבי הוא משה רבנו. אבל כאשר מירי דיברה איתי, לבוא לכאן ולבדוק איך הערבים, מה הערבים חשבו, איך נתפס ז'בוטינסקי אצל הערבים, ראיתי שמצוטט די הרבה, המון. גם בשביעי באוקטובר, כמה חודשים, בדצמבר 23, כמה חודשים אחרי מעשה הטבח, גם ציטטו אותו. אז מה הערבים חושבים עליו? כמובן זה קיר הברזל, זה הכותרת, קיר הברזל. תמיד הערבים, כשאני אומר ערבים, זה גם הפלסטינים כאן, כן פלסטינים, לא פלסטינים, לא ניכנס לזה. גם הערבים בתוך מדינת ישראל. קודם כל כך, המשנה של ז'בוטינסקי, על פי הערבים ולפעמים זה טעות, אז זה לא ממני, אני רק מצטט אותו, מביא לכם מה הם חושבים עליו. לא להקים מדינה פלסטינית. זה הציונות הגזענית האמיתית, לא רוצים להקים מדינה פלסטינית. זה אחד. שתיים, הכוח. הפתרון הביטחוני, ככה אומרים, אל-חל אל-אמני, הפתרון הביטחוני, לכל הבעיות שיש, זה, בוא נגיד במילים שלנו, משטר טוטליטרי. מי שפותח את הפה, חוטף. הלוואי שזה יהיה ככה. הערבים אומרים, תשמעו, זה לא נכון. אין הבדל בין שמאל וימין בישראל.
הנה תראו את אהוד ברק, מביאים דוגמה, אירועי ה-2000, אוקטובר ה-2000, תראו את נתניהו, בנט, לפיד, כולם ציונים, כולם השורש של הציונות מגיעה מהמשנה של ז'בוטינסקי. המטרה של ז'בוטינסקי לזרוע ייאוש בקרב הערבים. גם כמובן אמרו שהוא רצה להקים מדינה יהודית בעזרת הפשיסטים, האיטלקים. לא ברור אם זה נכון או לא נכון. אז ככה, זה בגדול איך הם תופסים אותו. כל פעם שיש סבב כאן, או שיש, כמו שאומרים, טבח, או רצחנו כמה מחבלים, מביאים את המשנה של ז'בוטינסקי, ודי הרבה, לפני כמה, לא זוכר אם זה, לפני כמה חודשים, שמענו את ראש הממשלה, הוא אומר, אני תלמידו של ז'בוטינסקי, נכון? אמר את זה. פתחו פאנלים בעולם הערבי, לא ידעתי. פתחו פאנלים. מי זה ז'בוטינסקי? מה הוא רוצה? נתניהו, זה הקיר הברזל, רוצה לדכא את הפלסטינים. אז הכל, לא יודע. טוב, אני רוצה להתייחס למה שנאמר פה. סייקס-פיקו, לא סתם נחתם. הבריטים רצו נתיב לאימפריה ההודית. אסור להגיד דברים כאלה. הצרפתים רצו את לבנון, יש את הנוצרים, את הקשרים מסן מרון, מר מרון, הקדוש מרון מ-1500. הצרפתים מאוד מאוהבים במזרח, בלבנונים. אז תמיד בכוונה אמרו, אני רוצה לבנון, הצרפתים. והאנגלים רצו את הנתיב לאימפריה ההודית שכבשו אותו הודו. זה אחד. בואו נתחיל על ה... לדבר על הדמוגרפיה, על הפליטים. ערפאת אמר פעם ברעיון שלו, שאלו אותו, איך אתה הולך? איך הפלסטינים הולכים לנצח? מה הוא אומר להם? הרחם של האישה, הילודה, הילודה. מישהו היה במילאנו לאחרונה? מילאנו? האיטלקים לא מביאים ילדים ולא רוצים להתחתן. רוצים לחיות את החיים שלהם. מה נגיד לאיטלקי? לך תתחתן? יגיד לך, לך מפה, אני מתחתן בגיל 40. ונשים בגיל 30. תביא ילדים, לא רוצה, עזוב, זה יקר. אין ילודה. למה אני אומר את מילאנו? כי מילאנו זה כבר מצב לא נסבל, בלתי נסבל. נכון, אבל איטליה, צרפת, בכלל, צרפת זה עבודה, אני לא רוצה לדבר על צרפת. כן, כן. דמוגרפיה. מה קורה עם היהודים, חברים? יהודי ארצות ערב, אני יליד לבנון, אני מיהודי ארצות ערב. אני עזבתי את לבנון בגיל מאוחר, גיל 18. איפה יהודי סוריה? איפה יהודי תימן? איפה יהודי מצרים? איפה יהודי עיראק? איפה כולם? או פה, או בארצות הברית, או בצרפת. אני למשל עזבתי את לבנון, גרתי כמה שנים בצרפת. עכשיו, למה? כי חששת על חיי. עכשיו, למה? אני מקור ראשון, שמעתי אותם, המוסלמים. קודם כל, נטפל באנשי השבת, ולאחר מכן, באנשי הראשון. חברים, עכשיו, עזבו את המיליון יהודים שהיו בארצות ערב, שאני אחד מהם. עזבו. מה קורה עם הנוצרים? מה קורה עם הנוצרים? אז בואו, בית לחם כבר נצרת. נולד ישו. שם שורפים כנסיות. לא אומרים לנו. לא מדווחים. בואו נדבר על הנוצרים. בשנת 1932.
היה מפקד, 70% נוצרים באזור הלבנט. עכשיו הצרפתים רצו לצאת באמצע שנות ה-40. הנוצרים אמרו להם, אל תעזבו, מה זה, אתם עוזבים אותנו? יארגו אותנו המוסלמים. מה קרה 20 שנה לפני, 1915? טבח הארמנים. הטורקים טבחו 1.5 מיליון. זה מצחיק. הנוצרים בסוריה, אז נושא אחר, לא מדבר על זה, נושא אחר לגמרי. אז מה קרה הנוצרים? ראו שלפני 20 שנה הטורקים, המוסלמים קרי, רצחו 1.5 מיליון ארמנים. ומה אמרו הנוצרים? אל תעזבו, אם תעזבו, ישחטו אותנו. אז מה עשו הצרפתים? לא סתם אני אומר לכם את זה, ואני חייתי שם. אוקיי, נעשה לכם רפובליקה, לרפובליק ליבנז. נחתוך אותה, לא סתם, נחתוך אותה על פי, נתפור לך חליפה. איפה יש אזורים נוצרים, איפה כל הנוצרים, נעשה את זה בצורה שתהיה מתאימה. יש קצת שיעים בדרום, אמרו להם, לא משנה, עד ראש הנקרא, לא משנה. זה היה בשנות ה-30, 40, 50, 60, 70. השיעים מביאים 6 ילדים, 7 ילדים. הסונים גם, 4-5 ילדים. והנוצרים? 3, חתול, כלב קטן. הכל טוב ויפה, אבל 75, מלחמה. בריחת המוחות. הנוצרים קיבלו ויזה. קיבלו ויזית לכל העולם. יש 12 מיליון לבנונים בחול. ו4 בפנים. 4 מיליונים בתוך לבנון. עוד משהו לתקן. יש 1.5 מיליון סורים בלבנון. לא אחד ולא 2, 1.5 מיליון. שזה סכנה דמוגרפית בשבילהם. ויש 4 מיליון לבנונים ו1.5 מיליון סורים ו1 מיליון פלסטינים. תראו איזה סכנה שם בלבנון. לא יהיה לבנון עוד כמה שנים. בירדן גם יש 1,100,000. אז זה לא נכון לומר שרק נסעו. הם נסעו איפה שהתקבלו. הסורים היו מיואשים מבשאר. גם לישראל היו מגיעים כמובן. אהוד ברק ותמר זנדברג הציע לקלוט חייו גם בשביל ההיסטוריה. טוב, אז עוד משהו שכתבתי, המופתי, כתבתי ספר על המופתי, חשפתי את השיתוף פעולה שלו עם הנאצים בספר, ואחד הדברים שהמופתי רצה, קודם כל המופתי אמר, הבריטים דקרו אותנו מאחורה, דקרו את המוסלמים, דקרו את האסלאם, תמיד היה אומר האסלאם, לא אפילו לא המוסלמים, האסלאם. אבל אחד הדברים שהתעקש עליהם, זה לאסור את הרגעתם של יהודי אירופה. אסור להכניס את יהודי אירופה מבחינתו, לא לתת להם, ואז ספר הלבן כפי שאבי דיבר על זה. אבל יחד עם זאת, הרבה עקפו את זה. יהודים, יהודי ארצות ערב וגם מפולין, נסעו ללבנון ונכנסו דרך מה שנקרא, לא דרך הים. והרבה יהודים הגיעו דרך לבנון, וזה אנשים לא יודעים כולם. אז עוד נקודה אחרונה. מה קורה בעזה? לפני 7 באוקטובר, קודם כל, מי שיש לו תעודת פליט, וזה אני אומר לכם בוודאות, לא אומר משהו שאני לא בטוח בו, מי שיש לו תעודת פליט, אם הוא מגיע למדינה אירופאית, בגלל זה הרבה פלסטינים מנסים להגיע אפילו טרנזיט לאיזה מדינה, טרנזיט, זהו, אתה מקבל גרין קארד אוטומטית. אוטומטית. עכשיו, אומרים שיש 12-14 מיליון פלסטינים בעולם. אני קראתי אישית, אני קראתי אישית, דוחות בארכיון המדינה, עבדתי.
עזוב, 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 זה משהו... לא, אומרים 14 מיליון. מה זה? אז אני אגיד לך מה. כאשר ברחו ולטענתם נאלצו לברוח ערבים מכאן, הקימו את אונרה, כפי שנוגה דיברה, הקימו את אונרה. עכשיו, אונרה אז לא העסיקה ערבים כמו עכשיו. העסיקו כל מיני צרפתים ובלגים. אני הפקיד של אונרה, פוגש את הפלסטינים, בוז'ור, אני נותן לך חינוך לילדים שלך חינם, אני נותן לך בית חולים חינם, אני נותן לך כסף מזומן, וכל שבוע תבוא אליי קילו אורז, קילו סוכר וקילו בשר. והלבנוני או הסורי בכל מדינה, הגיעו ללבנון ולסוריה ולירדן, המקומי רואה את הפלסטיני, מקבל את כל זה, ואני המקומי אין לי את זה. אז מה עשו אנשים? מה הייתם עושים? אני גם פלסטיני, הרי דיברו איתם אנגלית. יש, יש, I'm from Palestine, yes. ובגלל זה כל העולם נהיה פלסטיני. כל העולם קיבל את התעודות האלה. כולם. זה עצוב, אבל זה הסיבה. זה, זה. אני קראתי את זה במו עיניי, בארכיון המדינה. אז לכן המספר מוגזם. עכשיו, מה שטוב לחיוב, שכמו שאמרתי לכם, יש המון שקיבלו את הדרכון הזר. אחרי 5 שנים אוטומטית מקבלים אזרחות. הפלסטינים שגרים בפריז או בבריטניה, לא משנה איפה, מי שיש לו תעודת פליט מיד מקבל גרין קארד, ואחרי 5 שנים מקבל אזרחות. זה ידוע. לכן, גם לפני 7 באוקטובר... הוא מפסיק להיות פליט. הוא אזרח צרפתי, הוא לא מפסיק להיות פליט. כן. לא יודע, לא יודע. זה אני לא יודע. אני לא יודע. אפשר לבדוק. כן, אבל... עכשיו, מה קרה לפני 7 באוקטובר? אלפים עזבו, ואני ראיתי את הסרטונים שלהם מעזה. מי מנע אותם? בואו נשאל אתכם, מי מנע אותם לצאת מעזה? מי מנע אתם? אנחנו. אנחנו! למה? חיל הים לא נותן להם לצאת. יש בצור, לא רוצים, אבל יכלנו, תלך לטורקיה ומטורקיה תקפוץ לאירופה. This is not my problem. אבל אנחנו מנענו מהם. למה? מצור, לא יודע מה, לא חשבנו כמו שצריך, אז לא יודע. אם אני לא יודע, אני אגיד לך, לא יודע. נכון, נכון, לא, אבל גם מנענו מהם לקחת, ללכת לטורקיה, כן. כן, עכשיו גם המצרים רוצים כסף. לדעתי, וזה לא, הם טוענים, הערבים טוענים שז'בוטינסקי רצה, חזרה לז'בוטינסקי, עוד מעט נסיים, רצה לעשות טרנספר. אני לא ראיתי את זה בעברית, שהוא רצה לעשות הפוך, נכון? אני לא ראיתי, זה טענות שווא שלהם. עכשיו, לעודד הגירה, זה רע או טוב? לעודד הגירה, אני חושב שזה טוב. כן, אפשר לפתוח כל מיני סוכניות, בשיתוי או לא בשיתוי. לפני שבועיים, ממשלת קנדה הציעה לקלוט 5,000... משפחות. את מעודכרת, טוב. חדשה, אתה... 5,000 פלסטינים, עכשיו 5,000 פלסטינים, נניח שרובם גברים, כי מנטליות, אישה לא תיסע לבד, זה לדעתי כולם גברים. אלה שיעשו איחוד משפחות, תראו כמה אנשים יצאו מעזה. לא יודע, כמה? פרופסור? זה 22,000. אם 5,000, כמה יעשו איחוד משפחות? נוגה. לא הבנתי את זה ככה, אני חשבתי... זה לקח לי זמן גם לפענח את ה... כן? איכות משפחות. עושים איכות משפחות לזה, אבל זה אומר שיש 5,000 אנשים שיכולים להתאחד משפחות. אז תיאורטית, משפחה של 5 אנשים... אז יכול להיות שזה יותר מ-30,000.
אז בוא, אז קודם כל, אנחנו צריכים לשכנע את עצמנו ולהקל עליהם ולא למנוע מהם, אם אנחנו רואים את הסירות שלהם לטורקיה, על המק. תלך, אנחנו, כן, עשינו זה. למה הפלסטינים תמיד אוהבים להגיד שעל פי הפלסטינים יש 2 מיליון בעזה ו3.5 ביהודה ושומרון, שזה ברור שזה שקר. אין לי מושג כמה, אף אחד לא יודע כמה יש, אבל המספרים האלה הם לדעתי חצי. לדעתי 1.5 מיליון בקושי יש בעזה. אפילו לא. ואולי 2 מיליון... אתה רואה איזה מהירות הם עברו מאזור לאזור? סופרים את המאגרים, זה דבר שלא נעשה בשום סטטיסטיקה. יש מיליונרים אמריקאים שהם עדיין פליטים פלסטינים. לא פליטים, אני לא מדבר עכשיו על המעמד של הפליט, זה גם כן, אני מדבר על ההונאה של המשרד הסטטיסטי של הפלסטיני. אני לא אוהב לקרוא להם, דרך אגב, למס פלסטיני, אנחנו יש לנו נטייה לקרוא לרמטכ"ל של חמאס, כל הדברים האלה, צריך להפסיק עם הדברים, אבל זה בסוגריים. המשרד הסטטיסטי של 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 הפלסטינים הוא זה בור של רמאים, אבל הם מקבלים גם כסף, הם מקבלים כסף פרוש, אז ברור שאני עכשיו שני דברים קטנים ואני מסיים. יש לי הרבה עוקבים בעולם הערבי, הם אוהבים לעקוב אחריי, אני מדבר בערבית, אני מתראיין בערבית, יש לי יותר מ700,000 עוקבים בעולם הערבי. ופעם שאמרתם ככה, כתבתי לעוקבים שלי הרבים, אני מציע פרס של $100,000, אם מישהו יצליח להגיד לי מה שמו של ראש ממשלת פלסטין, או נשיא פלסטין, ושמו של הרמטכ"ל הפלסטיני, כאשר ישראל כבשה, לא, כאשר ישראל כבשה את פלסטין, הרי מה העולם, בוא לא נדבר עם עצמנו, בוא נדבר, מה חושב העולם הערבי? העולם הערבי כולו חושב, כולו, שהייתה פלסטין, מדינה, חיה, נשיא, רמטכ"ל, צבא, והגיע ישראל, או ארגוני אצ"ל וזה, כבשה אותה, בלעה אותה, ככה הם חושבים. גם האירופאים חושבים ככה. גם. עכשיו שאלתי אותם, איך, מה השם של נשיא פלסטין כשאנחנו באותה תקופה שכבשנו אותה? זה עשה הרבה רעש בעולם הערבי. 48. עכשיו, קיבלתי עשרות אלפי תשובות, קיבלה מיליוני צפיות, רובם יאסר ערפאת. מי שמכיר את, מי שיודע ערבית, יש פה יודעים ערבית? מי שיודע? אבו אמר, מה המבטא שלו, אתם יודעים? אתה יודע מה המבטא שלו? הוא נולד במצרים. הוא הנפיו, הוא בן אחותו של המופתי אמיר חוסייני. שם שלו זה לא ערפאת. ערפאת זה סתם שם. יש... לא, לא, בסדר גמור, אני יודע שהוא ותיקה. אבל אחותו... התחתנה עם מצרי וגרה שם. הדבר השני שכחתי כבר. היו לי שני דברים, אז שכחתי, סורי. הקהל, אני מנסה למדן את זה, אבל כדי שכולם יוכלו להתפתח, שאלה לכל אחד, זה יוצא לעשות? וואו. תן איזה תקציר של מה שאתה רצית. לא, הוא מנחה. אני נשמע אותך בבוקר. נזכרתי מה שרציתי לומר. אני חייב לומר, זה 10 שניות מפה. רגע, שנייה אחת. יותר ממה שאתה... בבקשה. חברים, בתור מישהו שבאמת, וגם אחרי העולם...
אני רוצה לומר את זה באמת, אני אומר את זה באופן מוחלט. אני בטוח בזה. רוב הבעיות שיש לנו, עם ארצות הברית, עם מקרון, ההפגנות בבריטניה, באוסטרליה, בארצות ערב. בקפלן. לא, לא. 90% ויותר הבעיות נובעות מהסרטונים, הפייק ניוז שהעזתים עושים. מצלמים ילדים כאילו פליוד. באמת. וזה לא הסכמנו בישראל להקצות שלושה אנשים שידווחו ליוטיוב, לפייסבוק, לטוויטר ולסיר את הסרטונים האלה. וזה... אז לא... זה הבעיה... 90% מהבעיות, כי הסרטונים האלה מגיעים ל... אני... מי שמע את ביידן לפני יומיים? מה הוא אומר? אני ראיתי את הסרטונים של רפיח, הוא אומר את זה. אז זה לא הערכה שלי בתור לא יודע מה המזרחה. דרך אגב, גם טראמפ אומר את זה. בסדר, גם טראמפ עוד... מה זה אומר? זה אומר, מדובר במלחמה הסברתית. זה לא מלחמה בתותחים. ואנחנו שוב נכשלנו. חמאס יש לו אל ג'זירה. חמאס יש לו אל ג'זירה. זה לא נושא של הדיון, רק רציתי זה הערה, זה לא נושא. זה טוב, תודה רבה לכם. בואו נשתדל, מי שהכי חשוב לו שאלות, אבל ננסה לחלק את זה לשלושת הדוברים. שאלות מהקהל, אני רוצה לשאול, כן. אהלן, ערב טוב, שמי דניאל, דניאל מלכה. אני רוצה להפנות את השאלה לכל חברי הפאנל. אני השתתפתי בערוץ 14 ואמרתי לו אותם זמרי את מה שאני הולך לבקש מכם. הצטבר פה איזשהו נרטיב במהלך השנים שאנחנו ממשיכים להשתמש בו. זה שקר, זה פייק, שאנחנו משתמשים... קוראים לו פלסטינים. לא, לא, לא. אני אגיד לך למה. תראה, אבל מה השאלה? אז תהיה לי כזו. כשאני שאלתי את אדי, ואתה ככה פסלת את דוקטור אדי כהן, פסלת. כן, כי האמירה פלסטיני, מה היא בעצם? זאת השאלה שלי. אז אני רגע אגיד למה אני שואל. כי ברגע שאתה אומר פלסטיני, אז אפשר להגיד עם פלסטיני. כשאתה אומר עם פלסטיני, אתה יכול להגיד מדינה פלסטיני. וזה הפייק הבסיסי בעצם. עכשיו רק נבין מהו פלסטיני. שאלה? זה הכל, זאת השאלה. מהו פלסטיני? אני לא יכול להגיד לך מה הוא חושב על עצמו. בוא נגיד לך מה הערבים חושבים. הערבים בשנים האחרונות... הערבים בשנים האחרונות, ובאמת, בעיקר במדינות המפרץ, משמיצים את הפלסטינים. אומרים להם, אתם פלסטינים, אתם לא ערבים. הם לא רוצים לשייך אותם כערבים, כי הם, קודם כל, לא באזור של חצי אי ערב, כערבי... כערבי, אני אומר לך, ערבי זה בחצי אי ערב. הערבים, עזוב את היהודים, ערבי אומר לי, אל תגיד עליו שהוא ערבי. כמו שאתה עושה לי, אל תגיד שהוא פלסטיני. הערבים אומרים לי, אל תגיד שהוא ערבי. ערבי אומר לי, פלסטיני הוא לא ערבי. אז הם צודקים. קודם כל במראה, ראיתם, אמר אברה נוגה על, איך קוראים לה? תמימי. אז ערבי זה מישהו שיש לו שפה, דיאלקט מסוים. ערבי זה מישהו, רק סעודי, אמירתי, תימני זה ערבי. אוקיי? אלה, ירדני לא ערבי, מצרי לא ערבי, עיראקי ערבי. לאן זה מוביל? אני רק אומר לכם... בואו, אל תיכנסו לזה, חבל על הזמן, תשקעו בביצה הזאת. שאל. חבל, חבל. צודק, צודק. לא, לא להשתמש במושג, זה הכל. מה, את רוצה לעשות תענית דיבור? לא, לא, כשדוקטור, מה שאני אמרתי, כשדוקטור אדי אמר פלסטיני, הוא מתייחס לצורת דיבור שלו והוויכוח שלו עם הערבים, הוא לא יכול להגיד להם מושג אחר, זה הכל, זה לא לנו, זה לא... רגע, בואו נתן נוגע לשם. מזכ"ל אליהו, בשנות ה-50 יש נאום שלו שמתועד בווידאו, ולכן אנחנו יודעים שהוא עשה את זה, של מזכ"ל הליגה הערבית, דיבר על עזה, כעל חלק, כעל למעשה, דיבר על ארץ ישראל, כעל דרום סוריה למעשה.
שבע שנים אחר כך האיש הזה עזר להקים את אש"ף. אנחנו יודעים... היום לפני 60 שנה. אוקיי, נכון. אנחנו יודעים שהרעיון הפלסטיני, או הקונספט הפלסטיני, הוא המצאה שנועדה להילחם ביהודים אחרי ששלוש מלחמות, עצמאות, התשע"ב וזה, לא הצליחה. אני מסכימה איתך שלהתייחס אליהם כעל ערבים בשלב זה, זה חשוב באמת בגלל ההבחנות האלה שעושים, כי אחד מהדברים שלא הספקתי להגיד לאבי ואני רואה שהוא מתפתל, אז אני אשתדל ממש לקצר. לא, אז אני ממש אשתדל לקצר. הדרך שמכוננים מדינות, זה במדינות לאום, זה בהפרדה. בין הודו ופקיסטן, אני חושבת שיותר מ-16 מיליון אנשים עברו בין הגבולות, כי זה יציב יותר, רב לאומיות לא עובדת. בבלגיה יש היום פלמים, וולונים ואנשים שגרים בבריסל, והם לא קשורים אחד לשני. הבאסקים לא מסתדרים עם הספרדים, לא משנה איפה זה, הרב תרבותיות הזו, משהו איתו לא עובד. עכשיו, כשאנחנו עשינו חלוקה של המזרח התיכון, ערבים קיבלו את כל היתר. והצורך הזה לחתוך קבוצה של אנשים ולתת לה שם שהוא לא ערבי, נועד בעצם לתת להם לריב איתנו על הקרקע פה. אם אנחנו רוצים להגיד זה שלנו, ועכשיו שוב, תביעה לאומית נוספת בין הירדן והים לא יכולה להיות. לא לעולם. עכשיו, לא אומר שהם לא יכולים לגור פה תחת חינוך מחדש והבנה שהלאום פה הוא יהודי, גם אם לא כל האנשים כאלה. אבל הסיבה שצריך לחבר אותם בחזרה לערבים, זה כי זה בדיוק הנשק שהם משתמשים בו כדי להיכנס לפה. עכשיו, זכותכם ללכת לחפש לעצמכם מדינת לאום, וכל אחת מהדיספונקציות באזור פה, אי אפשר, פה זה שלנו. את מי את משכנעת היום בעולם? סליחה. אני לא חושבת, אני חיה... את רואה חדשות חוץ מערוץ 14? אני רואה. אני שואל. ומה זה אומר? סליחה, אני רואה ערוץ 14. קודם כל, אני מסכימה עם בן גוריון. לא, אני, סליחה. אני מסכימה עם בן גוריון שהשאלה היא מה יעשו היהודים. ואם היהודים, ופה אני מסכימה גם עם ז'בוטינסקי, אם היהודים לא יגדלו עמוד שדרה ויגידו שלי, ושלי יותר טוב, ומי שלא טוב לו לא חייב להיות כאן, אז אנחנו ממשיכים להזמין לפה את כל החרה שאוס לא מכניס לפה כבר 30 שנה. אם אנחנו אז אני עונה לך לעניין, אם אנחנו ב-1967, במקום שדיין בבורות שאין כדוגמתה, יסתכל על הר הבית ויגיד בשביל מה אני צריך את הוותיקן הזה, ואז יזמין לפה את אונרה, ובאמת, וייצר תהליך של 50 שנה של גידול של אנטישמים נאצים מתחת לאף שלנו, היינו לוקחים אחריות אז, ואומרים מי שנשאר פה זה לפי הכללים שלנו, ונכנסים ללקחת אחריות, אז עכשיו כל מה שלא עשינו ב-1967, עכשיו עושים את זה, כי את הדרק הזה אני לא משאירה לילדים שלי בשום מקום. את הבלגן של דיין אני לא משאירה לדור הבא. יופי של המסורת, אמרנו, ניצחנו, ניצחנו. שלי לא יותר טוב. שלי יותר צודק, ונוחזרים על ז'בוטינסקי. לא, חברים, בואו נתכנס שנייה. אבי, אבי רוצה לעבור. כן, תראו, אנחנו מדברים פה על דמוגרפיה, או שאנחנו מדברים פה על מקורות הלאומיות? מה אנחנו עושים? מקורות הלאומיות. אז טוב, אז אתה רוצה להבין, אבל אתה צריך לבקש רשות מדיבה. אני רוצה שדבר על דמוגרפיה. שאולי לשאול שאלה שם. לא, בסדר. אני חושב שהדיון היה לא... אני חושב שמעוז צודק שהוא צועק לך מה זה יהודי. את מה, את רוצה לתקוף את הערבים? אני יכול לתקוף לך את היהודים. יש איזה פרופסור בפוקפק, באוניברסיטת תל אביב, שכתב איך ומתי הומצא העם היהודי ואיך ומתי הומצאה ארץ ישראל. וזה אותו סוג של ניתוח שהוא לא רציני. בבקשה תסביר. מה ש... איך קוראים לו? שלמה זנד עושה... אותו אני יכול לסתורת. מה שלא רציני פה זה שאתם לוקחים, אני אסביר לכם מה ש... אם אתם רוצים, נקיים פה דיון על זה. אני אומר לכם, כי זה לא קדם את הדברים שכולנו רוצים לקדם אותם. אתם לוקחים את המושג לאום, ומניחים עליו הנחות מאותניות כאלה, כאילו שלאום זה כמו מגדר של גברים ונשים, שגם אותו מנסים להרער. אבל בניגוד למגדר של נשים וגברים, לאומיות היא לא דבר, כמו שסטלין, נכון,
לאומיות היא לא דבר שאתה יכול לשאול, כמו שאדי עשה, וגם נוגה, כאילו, הוא ערבי או לא ערבי? נוגה, באיראן, את אמרת שהיא מדינת לאום כזאת מסיבית כמו טורקיה? את יודעת כמה פרסים יש באיראן? 50%. איראן אין לאומיות, אין לאום איראני בדף קודם. אבל זה לא מה שאמרתי. תקשיבו. אתה הולך שוב לגזע ואני דיברתי על תרבות. זה גזע. אבל זה בדיוק ההבדל, אני דיברתי על תרבות. אני מדבר על גזע. אתה, כשאתה שואל אותי על הפרסים, אתה מדבר על גזע. את רוצה לתת לי לדבר? מה מעמיד אותנו בארץ הזו? מה הזכות שלנו על הארץ? לא, לא, לא. לא, אני רוצה להגיד לך, אני חושב ש... אני לא רוצה... לא, שנייה, שנייה, בלי קריאות, בינתיים שנייה, תן להביא לסיים. לא רוצה לדבר עכשיו על הזכות בארץ. אי אפשר ללכת לכל המחוזות עכשיו. אני אומר לך מה זה לאום. לאום זה דבר נזיל. הדבר הכי... הלאום הכי פחות נזיל שאני מכיר הוא דווקא הלאום היהודי, זה נכון. נכון. הוא לאום מאוד, יש לו דברים שאין ללאומיות. בסדר, אז מה? אתה לא יכול להתמודד עם הלאום. אנחנו... תשמע, אם אתם לא ז'בוטינסקאים, אני אגיד לכם למה אתם פה לא ז'בוטינסקאים בשבילות. כי ז'בוטינסקי הבין היטב שיש לנו עסק עם צד שעומד מולנו לאומי. זה אולי אחד ההבנות היותר, והוא גם הקדים את כל האחרים בזה. ז'בוטינסקי, זה בדיוק מה שהוא אמר. כשהוא אמר את זה, הוא אמר את זה לתנועת העבודה, שחלמה שם על ארגון משותף וכו'. מפני שמרקסיסטים, יש לנו נטייה לזלזל, אבל הלאומיות... היא לא לאומיות מהותנית, אתה לא, זה לא, היא נזילה. וזה שהפלסטינים הם אותו סוג של הערבים שבא לידי עימות עם הכוח הלאומי העצום של היהודים, אני דיברתי על הצד הדמוגרפי של היהודים, יש לו עוד, יש להם כוחות אחרים ליהודים, וזה מה שייצב אותם, ולכן ייצב אותם כתמונת ראי, ולכן הם באמת יהודים, את צודקת שהם יהודים. הם יהודים כי הם תשלים, אני מסכים. אבל זה, אבל לזלזל באויב שלך זה לא רעיון טוב. אנחנו לא עומדים מול ערב רב. אנחנו עומדים מול תנועה לאומית, פחותה מאיתנו, נכון, אבל אנחנו עומדים מול תנועה לאומית שמנהלת איתנו מאבק דמוגרפי. ואתה לא תפתור את המאבק הדמוגרפי הזה כזה שתגיד שהם לא הם. לא, משפט אחד. עכשיו, זה... שנייה, סבבה, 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 סיימת. לא גמרתי לדבר. הדבר הזה, למה אני אומרת, למה זה חשוב להגיד את זה? יש לי סיבות אקדמיות להגיד את זה, אבל אני לא אגיד את זה פה, לא אגיד אותם פה. זה חשוב לנו, למאבק שלנו. אם אתה לא מבין איזה מאבק אתה מנהל, אז אתה גם לא תנצח בו. המאבק שאני מנהל שלא תהיה פה מדינה נוספת מעבר לבינה. אני אומר את זה מתוך אותה עמדה שלך. אני רק אומר לך שאתה לא תנהל את המאבק הזה כמו שצריך, אם אתה לא תבין מה המאבק. ושוב, ואני רוצה לזה, עם זה אני מאוד מסכימה. אני גם מסכימה שיש פה אלמנטים דמוגרפיים שחשוב לתת עליהם את הדעת. אני חולקת אבל על הטענה שזו תנועה לאומית. זו לא תנועה לאומית, זו תנועה מרקסיסטית קולקטיביסטית. שהרעיון מאחוריה... חד שמי, אנחנו עושים מרקסיסט. לא, אבל התנועה שאתה מתמודד איתה היום... ערפאת המרקסיסט. התנועה שאתה מתמודד איתה היום היא תנועה שרוצה אומה. היא תנועה שרוצה אומה איסלאמיסטית. הם לא פרטיקולריים בכלל. הם עדיין חושבים שאנחנו דרום סוריה, לא בצחוק, לא באיזה. התוכנית, שוב, מזכירה לכולם, ירדן ומצרים שלטו ביהודה ושומרון ועזה בהתאמה הרלוונטית, לא בטוחה שעשית זה לפי הסדר. רגע, שנייה. הרעיון, שנייה, ואני עונה, אני חושבת שחשוב להבין את זה גם. הם שלטו בערבים של יהודה ושומרון ושל עזה, ואף אחד לא דיבר אז על עם פלסטיני או על מדינה פלסטינית, כי הרעיון היה אומה, כולם, בכל השטח. המרקסיזם, ולמעשה אני אדייק את זה יותר, המתח הוא בין לאומנות, לא, סליחה, הוא בין אינדיבידואליזם לקולקטיביזם, ולכן בין לאומיות ואוניברסליזם. התנועה האסלאמיסטית בתפיסה שלה, של האומה, של ההשתלטות על העולם, אני מדייקת את זה להגיד משהו אחר, אבי, זה לא... המרקסיזם הוא תנועה קולקטיביסטית אוניברסליסטית. גם האסלאם הקיצוני, גם האסלאם הקבוצתי, הוא לא לאומיות, הוא תנועה קולקטיביסטית, אוניברסליסטית. היא רוצה להשליט את עצמה בכל מקום, ואתם רואים אותה עושה את זה היום גם באירופה וגם בארצות הברית.
יש לזה היבטים מרקסיסטיים מבחינת הדרך שבה האידיאולוגיה עובדת. הם גם, יש להם היבטים מרקסיסטיים גם מבחינת הכלכלה, וזה לא החלק החשוב. הם לא מצטטים פה את מרקס. זה לא האירוע. הם תנועה קולקטיביסטית. הרעיון שלהם זה לא לפרק אנשים לחלקים, אלא לבטל גבולות ולהפוך את זה לאזור אחד. זה לא לאזור אחד, תסתכלו על ה... זה לא משנה מה הסיבה. זה לא לאומיות, זה קולקטיביזם. העובדה היא, ובזה אני מאוד מסכימה עם אבי, שהם אחד מהדברים שהם מנסים לעשות, אבל זה שקר מוחלט. זה להשתמש... בלאומיות? זה להשתמש בדמוגרפיה. העניין הוא, ואני מחזירה אתכם למה שניסיתי להגיד, ואולי לא חידדתי את זה מספיק, שאין שמה משהו שמצליח לייצר מכוחות עצמו, בדיוק, לאומיות משאירה אותך במקום. לאומיות באמת מחברת אותך, והם בכל הכוח מנסים לעשות את זה, ועדיין, הסיבה שיש פה עדיין ערבים ביהודה ושומרון ובעזה, זה בעיקר כי לא נותנים להם לצאת. זה בעיקר כי מחזיקים אותם, זה בעיקר כי מלמדים אותם כבר דור חמישי ושישי, שהם חייבים להיות פה וחייבים למות על קידוש ההרג. עכשיו, כן, חלק מזה זה באג במוח שנשאר, וחלק מהאנשים באמת נשארים, אבל זה לא משהו שמצליח לייצר לאומיות בריאה שנשארת. ולכן ברגע שמשחררים טיפה וברגע שזה לגיטימי לברוח, ברגע שזה לגיטימי לצאת, יותר ויותר אנשים יצאו. עכשיו אנחנו בילינו חמישה דורות, בילינו חמישה דורות בלהגיד להם שהם לא יכולים לבד. ולכן הגירה באופן טבעי מיהודה ושומרון שזה יותר קל כי אפשר לעשות את זה דרך ירדן, קורית פחות. ברגע שאנשים האלה ידעו שמחכה להם תעודת פליט וסל קליטה באירופה, וזה נעשה הרבה יותר קל, אתם תראו אותם זולגים החוצה בקצב שלא ראיתם בחיים. זה מה שאתה רוצה לגרמניה באירופה מוסלמי? זה החלומה. אני רוצה... אני רוצה... טוב, אמרתי שני המשפטים, זה כבר שאלה חדשה. זה יהיה בקום אחור. שאלת יושבת הראש. אבל הם גם יהיו פה וגם יהיו שם עם המזל שלכם. אתה רוצה לשבת ליד? הם רוצים להשליט את האסלאם בעולם. זו שאלה לגיטימית, אבל הפתעתי שקצר ואני אשמח לענות לה. אבי. כדאי לחשוב שלושה צדדים. שאלה לאבי. הם רוצים להשליט את האסלאם בעולם. זה השליחה של המוסלמים. טוב, חבר'ה, שנייה, בואו ניתן לניבה לשאול את השאלה שלה. שאלה לאבי. אמוציונלי מאוד, אבל נמשום עמוק, ועכשיו ניבה. אנחנו אמורים להיות בדיון. לא בצעקות. זה דיון מהר. אוקיי. אבי, אתה פרסת, אוקיי, את אבני הדרך של ההתפתחות ההיסטורית של השאלה הדמוגרפית. בתחילת הפריסה אתה הזכרת את בחצי משפט את ההגירה הערבית לתוך ארץ ישראל. הייתי רוצה לשמוע ממך, אוקיי, אם אתה עם חלק גדול מהערבים, פלסטינאים, תקרא לזה איך שתקרא לזה, שנמצאים כאן היום, מקורם או מוצאם מארצות אחרות שאינה מארץ ישראל, בין אם זה מצרים, סוריה, עיראק, וכן הלאה, אוקיי? איך זה מתיישב, אוקיי? עם ההתנגדות שלך לניתוח של נוגה ושל... מפני שאני לא עוסק פה עכשיו בזכויות, לכן גם שאלו אותי, מהי הזכויות? זכויות זה לא העניין פה עכשיו. את רוצה, זה דיון אחר. קודם כל, הנושא הזה, זה אחד המחדלים החמורים ביותר בחקר ההיסטוריה שלנו. יש שני מחקרים של ג'ואן פיטרס ושל אחרון, שהיא פרסמה רבקה שפק ליסק, נכון, נכון. שני חוקרים שהם... האוטסיידרים, היא בכלל, היא התקיף אותה מאוד יהושע פורט, כנראה שהיו לה בעיות מחקריות, לרבקה שפק ליסק אף אחד לא מתייחס, לא, לא מתייחסים אליה, אני לא יודע להעריך את המחקרים על זה, זה לא תחום שלי, זה תחום של גיאוגרפיה היסטורית מאוד מורכב, והאיש שהיה צריך, אם אני כבר מדבר על זה, האיש היה צריך לפחות לטפח תלמידים שיעמידו מחקרים ראויים לשמם, זה האיש שתקף את פיטרס, יהושע פורט. אפשר גם להזכיר את בן אריה, יהושע בן אריה, שני יהושע. אנחנו לא חקרנו את הנושא הזה. אבל לאומים נוצרים מהגירות, זאת... לא, אבל אין ספק שזה נכון. ארץ... עובדתית, אי אפשר רב את זה. מי שהולך מדבר עם ערבים, מי שמדבר עם פלסטינים פה, רואה בשמות משפחה, רואה בדיאלקט. מה זה הערבים תחומי אור פה?
מאיפה הם הגיעו? זה סודנים, לא עובדים סודנים. זה כשאנחנו מדברים על אתם זרקתם אותנו, אנחנו, אתם גירשתם אותנו, אנחנו... זה שאנחנו מדברים על זכויות, אבל אם אתם עמים נוצרים, קודם כל ארץ ישראל היא ארץ הגירה מקדמת דנה. מקדמת דנה. אבל מי מהגר? סליחה? בטורקיה. עמים נוצרים גם מהגירות. כן, לא מטורקיה, מאיראן. רק שנייה. עמים נוצרים גם מהגירות. זה חוזר כאן גם בשאלה שלך וגם בשאלה שלך. אתם מניחים הנחה לא ביקורתית ולא מתאימה. כאילו שיש פה איזה מהויות, אין, העמים האנושיים, למרות שהם נראים אחרת, ויש להם, הם מפתחים גם חזויות אחרת, זה נראה לכם כאילו שמדובר כאן... אני כוח הזה תנהל עם גולדה. נכון, גם גולדה, זה אמרה את הדבר הזה. אני מתערב בדיון, גירו, קצתי הרבה, אני חייב לזרוק פה איזה כמה... יש, ברור שיש גרעין של אמת, לאומיות זו תופעה נזילה, ועמים, אנטוני סמית, עמים שהתקיימו לפני 2,000 או 3,000 שנה, אתה תמצא 100 דוגמאות היהודים ביניהם. במאות ה-18 וה-19 התפתחו יותר, ויכול להיות שתיאורטית תתפתח מתי שעם פלסטיני. מה שנוגה אומרת, גם אדי, אני חושב, במידה מסוימת של צדק, אין להם משהו אמיתי שמדביק אותם, אין להם זהות אמיתית מלבד שנאת ישראל. ולכן הרבה מהם, יש להם את האופציה, בסדר, אבל לכן... אבל זה לא מספיק, זה לא יכול להחזיק קיום של מדינה. מעוז, אני חי, זה מעוז, מעוז, אני אשמח אם אני אוכל להגיד את מה, זאת הסיבה שנוגה אומרת שהרבה עוזבים, וביהודה ושומרון אתה רואה שהרבה מאוד בתים ריקים, כן? יש פה בלוף דמוגרפי, הרבה מאוד מהבתים שאתה רואה ביהודה ושומרון זה וילות ריקות. אוקיי, צריך להתייחס לזה, צריך למדוד את המספרים האמיתיים, צריך להבין עם מה אתה באמת מתמודד. האם יש חלק מהאנשים פה שיש להם זהות לאומית פלסטינית איתנה? יש. האם זה 10% מהערבים שחיים פה וקוראים לעצמם פלסטינים? או 80%? אנחנו לא יודעים את זה. תראה, לא רק נוגה ואדי אומרים את זה, גם אני אומר, הלאומיות שלהם איננה קונסטרוקטיבית, זה ברור, זה לא דבר שצריך להגיד, אנחנו רואים את זה. הם לא יוצרים, הם לא... רק ניקח את הזמן שנשווה בין הסוכנות היהודית לארץ ישראל מ-20 ומשהו ועד 48 והרשות הפלסטינית שזה הסוכנות היהודית שלהם. הם קיבלו סוג של אוטונומיה, מה זאת עשתה ומה זאת עשתה. זה שהם לא קונסטרוקטיביים, כל בר בירב רואה. זה לא טענה לכם מה שאני אומר לכם. אני אומר לכם שלמזלנו היריב שלנו יותר חלש מהבחינות האלה. זה המשמעות של זה. אבל איך אנחנו נכנסים להתמודד עם הדבר הזה? את שואלת אותי שאלה בתחום הזכויות, וגם נוגה נוטה על זה כי היא משפטנית. אני לא משפטנית, ואני לא מדברת בתחום הזכויות. מתנצל, אבל מה שאת שאלת אותי, סליחה, מה שאת... סליחה, אני מתנצל. זה באמת לא להגיד על מישהו שהוא משפטן. כן, יש בזה, נכון, לכן אני מתעצל פעמיים, אני מסכים. אבל מה שאת שואלת אותי שאלה, זה מתחום שהוא חלק מהעניין, השאלה, מה ראוי, למי מגיע וכל הדברים, אני לא חושב שזה הדבר העיקרי שאנחנו צריכים לעסוק בו עכשיו, אנחנו לא עוסקים בהסברה. אנחנו שואלים מה מולנו, ומה שמולנו זה קבוצה של אנשים, זה נכון, החוסר קונסטרוקטיביות שלהם, ארז, זה יתרון מבחינתנו. הם חלשים בגלל זה יותר. הרי הם היו יכולים להיות הרבה יותר חזקים. הפחד היה שהטעות של אוסלו תגרום לכך שתעמוד מולנו תנועה לאומית הרבה יותר מבוססת מה שעומד עכשיו. זה אוסלו. זה לא קרה. חבר'ה, בואו נתקדם, יש פה עוד שני אנשים שרוצים שאלות. אני רוצה רגע לחדד משהו. זה היה קצר, ממש ממש חשוב לי אבל לחדד את זה. במקרה הזה זה דווקא יהיה. השאלה היא לא מה ראוי שיהיה להם, והאמירה שלי לא הייתה אמירה של זכויות, היא הייתה אמירה באמת ובתמים של תיאור מצב. המצב הוא כזה שהלאומיות הזו לא נדבקת. המצב הוא כזה שהיא חלשה, שהיא לא עובדת. ולכן, ומכיוון שהיא גם אלימה ורעילה, שלנו יותר טוב, אבל האמירה היא לנו שחשוב מאוד שאנחנו נאמר את זה, כי אחרת הדבר המגעיל הזה שמסתובב פה ישתלט. זה הכל. טוב, שאלה מכאן ואחרי זה שאלה למאור. סליחה. אני אקצר מאוד, אני אפתיע, אומר, יש עם פלסטיני, אבל, אומר, יש את ז'בוטינסקי, שם כולה שלי. יש את הבחירה, הברית בית המותרים, וזהו, זה שלנו.
כן. מספיק. נקודה. נפסיק כאן. אני באמת לא הייתי בכאילו... זהו, זה שלנו, זה שלנו, פשוט מאוד. שנייה, הייתה פה שאלה. אני לא מחלב. אין לי בעיה שתקיד את זה, אבל לא שאלה. אנחנו נביא את עוז למיקרופון. השאלה היא לנוגה, יכול להיות שמישהו רוצה להוסיף. דיברתם על עמים קיימים או לא קיימים במזרח התיכון, והתחלתם בסייקס-פיקו, וזה היה לפני 100 שנה. אנחנו יודעים שעמים קמים, חיים, מתים. זאת אומרת, ב-100 שנה היו כמה שינויים. האם הפלסטינאים שבסייסיקו לא היו קיימים, האם הם קיימים היום או לא? האם הם מתפתחים כדי להתקיים? ומה השמה שלנו בעיקר בזה? מה שניסיתי להגיד, ואני לא יכולה להגיד איך קם עם, מה שאפשר לראות אחרי 100 שנה מסייקס-פיקו זה איך לא. הרעיון הזה של לשים מסביב לקבוצה של אנשים גדר ולהגיד זה עם וזה יתפקד, זה לא עבד. זה לא עבד פה בשום, זה בשום, אין עם סורי, אין עם לבנוני, לא כאילו, זאת אומרת, הדבר הזה מת, dead on arrival. הוא מעולם לא הצליח להפוך למשהו מהותי. האירוע הפלסטיני נולד, אנחנו עזרנו לו להיוולד ולמעוז, והוא יוכל אחר כך לשאול איזה, מה שמתחזק את האירוע הפלסטיני זה אנחנו. אנחנו משאירים את זה, מ-67 אנחנו עוזרים, לא, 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 זה אנחנו, כולנו, אנחנו, גם האנשים שמרגישים רק שאנחנו אומרים דברים כמו... סליחה, עד כמה צרפת עזרה לפרוסיה לעבור לגרמניה, גם זה גורם להקים עמים, נפוליאון. כל הדברים, תראו, בסופו של דבר, ופה אני כן, זה לא שאלה של זכות, אבל זה שאלה, זה גם לא מהותנות, אבל זה כן עניין של איך אנחנו רוצים שזה ייראה. בסופו של דבר אנחנו צריכים לבחור אם אנחנו מוכנים להילחם על א' על החיים שלנו, אבל ב' על התרבות שלנו, או שאנחנו לא מוכנים. מ-67 אנחנו לא נלחמים על התרבות שלנו. אנחנו מנסים בצורה מאוד מעוותת לומר שמה שצריך זה שנוותר, ופה אני חוזרת לקיר הברזל, מה שז'בוטינסקי אמר בעצם, שאנחנו צריכים שיהיה ברור שאנחנו לא זזים. ואנחנו מ-67, ב-67 הבהרנו לכולם שאנחנו לא זזים, ומאז אנחנו עובדים מאוד מאוד קשה כדי להבהיר את ההפך. ואם אנחנו לא נשכיל להגיד שמגיע לנו, שזה משהו שאנחנו לא טובים בלעשות, ושמה שאנחנו מציעים לעולם, לאזור, לזה, ולכן המהותנות במובן הזה זה לא שהערבים הם הבעיה, אלא שהתרבות שאנחנו מציעים טובה יותר. התרבות שלנו מייצרת דברים טובים יותר ומייצרת רווחה. ואנחנו צריכים לומר את זה ולהיות גאים בזה, במקום לעשות ככה כל פעם שמישהו מאשים אותנו בגזענות. כי שוב, זה לא קשור לגזע, זה קשור לתרבות. התרבות שלנו מייצרת רווחה ומייצרת טוב בעולם. והתרבות שמנסה להרוג אותנו, לא. ואנחנו צריכים להגיד את זה בצורה יותר ברורה לעולם. ניתוח מתאים, פתרון. בואו נעביר את זה מאוד, אני חושב שאתה לא נצליח להגיע לך. נסכם את זה שז'בוטינסקי אמר שציונות זה בדיוק העניין, שצריכים להפסיק להתנצל. טוב, זה פשוט... אני רוצה להפתיע את כולכם, לא יודע, את נוגה. בשנת 94 ביקר פה סולימאן דמירל, היה פעם דבר כזה, נשיא טורקיה, כשטורקיה עוד הייתה עניין לאומי ולא איסלאמיסטי. והוא דיבר בבת ים, כי הרבה טורקים שהגיעו לכאן, יהודי טורקיה יש בבת ים אחרת. ואמר את המשפט הבא שהופיע במערים, אני לא יכול לשכוח אותו. הוא אמר, במזרח התיכון יש שלושה עמים. הוא אמר את זה בטורקית, אני מניח. טורקיה, היו טורקים יהודים ומצרים. וכל השאר זה אבק שנכנס לעיניים. וזה כי הוא לא ספר את בעיניים. מישהו פה רוצה עוד משפט אחד? אתם כל הזמן מדברים על לאומיות פלסטינאית, אבל הג'יהאד, חמאס, מדברים במושגים איסלאמיסטיים ולא לאומיים. לא תמיד. בסדר, אבל אתם לא מתייחסים לזה בכלל. חמאס, זה סיפור מעניין, אני לא מומחה לערבים ולאסלאם, אבל זה סיפור מעניין. חמאס מנסה, הרי הוא רוצה להצטרף לאש"ף. אחד מהדברים שמאיימים עלינו עכשיו,
זה שאמריקאים, זאת מזימה של האמריקאים עם אבו מאזן, להכניס אותו לאש"ף, וככה הוא יקבל לגיטימציה להמשיך בעזה. אם אנחנו לא נגדל להם את התקווה... בסדר, בסדר, אבל אז יש התפתחות, אתה לא יכול... זה חוזר למה שאני אומר, אתה מחליט עליהם שהם איסלאמיסטים, אבל הם לא לאום. יכול להיות לך ורסיות של איסלאמיסטים שהם מתפקדים בצורה לאומית. זה יכול לקרות, זה לא סתירה לוגית. מה שעומד, אני רוצה להחזיר את הדברים למוקד הדמוגרפי שהיה צריך להיות כאן, ולא למוקד הזהותני. המוקד הדמוגרפי, ואני רוצה להגיד דבר אחד, גם בהקשר לדיון שהיה כאן. הפלסטינים כן מאגרים, הם מאגרים בהמוניהם. הדברים האלה נקבעו בצורה חותכת, לפי דעתי, על ידי, במחקרים של יעקב פייטלסון ויורם אטינגר. עד די כך, תראו, אנחנו הולכים לפרסם, הרצאה שרציתי לכם פה היא קשורה לספר שאנחנו הולכים לפרסם, ספר על הסוגיות הדמוגרפיות, ביחד עם, אני עורך אותו יחד עם פרופסור קובי מיכאל, דוקטור חבצלת יעל, ואני עורכים ספר מחקרי בסוגיות דמוגרפיות. והבאנו לראשונה מאמרים של פייטלס, מאמר של פייטלס ומאמר של פרופסור דלה פרגולה, הממסד הסטטיסטי, והם אחד ליד השני, והקורא יכול לשפוט, מפני שפייטלסון הראה בבירור את הכשלים שהיו במחקר הסטטיסטי הישראלי על היהודים ועל הערבים. ואחד הכשלים, יש הרבה כשלים, התכתבנו על זה קודם, אמרתי את זה, סליחה, אמרתי לכם את זה כאן, הסטטיסטיקאים הפלסטינים, זו תעשיית הונאה אחת גדולה. אחד הכשלים הוא שפשוט לא מביאים בחשבון את ההגירה הערבית. יש הגירה ערבית לאורך כל הקו, ולאורך כל הקו, ואני רק רוצה לספר, גם לתוך ישראל וגם החוצה מארץ ישראל. היא הרבה יותר החוצה מארץ ישראל. עכשיו אני רוצה להגיד רק, אם אפשר, משפט אחד. אחרי 67, דובר פה על אחרי 67, אני לא חושב שהיה יכול להיות פרויקט כנעני כזה, להביא אותם אל התרבות שלנו. אבל אחרי 67, זה מין פרויקט של הכנענים הימניים, הכנענים השמאליים, יש אנשים שמתעסקים לזה עד היום. לכו תחפשו באינטרנט על צבי מסיני, הוא מסביר שכל הערבים הפלסטינים, או חלק גדול מהערבים הפלסטינים, מוצאם יהודי. זה יהודים שהתנצרו אצל הביזנטים, אחר כך התאסלמו. ככה תפתור את הבעיה, זה רציני. זה קשור או לא קשור, זה לא מעשי פשוט. אבל אחרי 67, בניגוד לתפיסה הזאת, היה מדיניות עד 68-9 לעודד הגירה. והמדיניות הזאת נתקלה בהחלטה, שזה הרבה יותר חשוב מהוותיקן, לדעתי, ההחלטה של דיין לספק להם עבודה אצלנו. זאת אומרת, הייתה החלטה חסרת כל, זה אחד מהגילויים של העובדה שהצמרת הצבאית שלנו היא חסרת הבנה אסטרטגית לחלוטין. עד היום. בזה התוכנית הזאת נכשלה. דרך אגב, אחד המנהלים שלה היה שר התקשורת שמעון פרס, הוא היה אחראי על זה, הוא היה שר התקשורת ואחראי גם על לא, מדיניות עידוד ההגירה. ולא עשו את זה. אני חושב שיש, ובזה אני חושב ששלושתנו שיקפנו לכם את זה, ופייטלסון מראה את זה באופן אמפירי ברור מאוד במחקרים שלו, יש לחץ גדול מאוד להגירה בקרב האוכלוסייה הזאת, ויש לנו תפקיד לטפח את זה. לא להפריע לה. לא להפריע לה, בדיוק. אדי, בואו נעביר לאדי. הוא רק שיענה לשאלה, אני אבוא לג'יהאד. כן, כן, אני... בואו נדבר על הטרמינולוגיה. אתם כולכם יודעים, ויש באינטרנט, החלטת הפרטישן, החלוקה. מה אומרים? Jewish state, נכון? עכשיו, מה המקביל של Jewish state? אבל מה המקביל האמיתי? מוסלם. צריכים להגיד מוסלם, אבל לא אמרו מוסלם. למה? כי היו נוצרים. עכשיו, המופתי, אמין אל-חוסייני, הכל חוזר... הכל חוזר למופתי. מי שמכיר את המופתי, הוא יודע את כל מה שהיה.
המופתי אמיר חוסייני רצה להיות הפורר של העולם הערבי. אני ראיתי את המסמכים, גם המסמכים שגר בברלין, מה שמו של המשרד? אל מכתב אל ערבי. ערב בורוס גוס מופתי בגרבנית. המשרד של המופתי הערבי. ערבי, לא הייתה מילה, לא סתם, אני לא רציתי להיכנס לוויכוח הזה. מה זה עזור? אתה מבין? לא, לא, בסדר. אז לא היה מילה פלסטיני. אחר כך הקייג'יבי נכנס והמצרים הביאו ויצרו עם. בקשר למאגרים, נמל יפו, הבריטים הביאו אלפי עובדים מארצות ערב, וגם ממצרים מעזה. והערבים, והיו ערבים, אנחנו לא, לא, אני, זה לא נכון לומר שלא היו ערבים כאן. גם לחיפה. וגם היו הרבה, וגם היו יותר מאיתנו, אבל הביאו, והבריטים הביאו מהנמל, מהנמל, ולכן, וגם הילודה, וגם הדמוגרפיה. נכון, עכשיו, אם לא היו המיליון, המיליון יהודים מארצות ערב, אם לא היו, גם היינו בבעיה. עיקר ההגירה, עיקר ההגירה לארץ בזמן המנדט הבריטי הייתה מה שאדי אומר. הגירה שהבריטים יזמו, למשל, אחורנים לחיפה ולנסרה. יש. בספרים של צ'רצ'יל יש... יש על הבריטים מדמשק בשנות ה-20 וה-30. בספר של מרטין גילברט על צ'רצ'יל מופיעים הרבה מספרים על הדברים האלה. לא, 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 אבל יש הבריטים פה. היה משרד שרשם כמה ערבים נכנסו. יש כמה... ערבים הם גם רשמו? יש כמה... לא מחקרים. רגע, מה עוד? יש כמה... כן, יש כמה... בכמויות הגירה מדמשק. כן, כן, כן. אבל אין מחקר, אין מחקר אמין וסמכותי על הנושא הזה. אני הזכרתי את שני המחקרים שיש, הם לא זוכים לשום... האמת היא שיש עוד ספר שנתקלתי בו מזמן, אני עדיין צריכה להזמין אותו. והנושא הזה מושתק. מה, זה פשוט מושתק. טוב, אנחנו מסיימים. שנייה, יש עוד... נוגה, כן, דברים ממש... ממש לא, לא, לא דברים, אני מחפש פה שם של איזה... פשוט כי שלחו לי אותו, ואני לא מוצאת אותו. יש ספר נוסף שהייתי בקשר עם ה... עם הכותב, ואני פשוט לא זוכרת את שמו, וחבל לי מאוד. כן. ש... מתחיל במפות של סקר אוכלוסייה עותמני שממפה את זה וממש מראה את המפות עם הספירה המקורית, ואני פשוט לא זוכרת איך קוראים לכותב, ואני ממש מתנצלת על זה, כי אני חושבת ששווה... זה מופיע גם אצל ג'ון פיטרס. אוקיי, חברים, תודה רבה לכל מי שהגיע, תודה רבה לניבה, תודה רבה לאנשי המכון, תודה רבה לפרופסור אבי ברלי, לדוקטור אדי כהן, לנוגה ארבל. האירוע הבא ב-27 ביוני, עוד 3.5 שבועות, מדיניות של בריתות, ז'בוטינסקי, יהיה קצת יותר ז'בוטינסקי באירוע הבא. תודה רבה לכולם, להתראות.